לא, אני מודה ששחררתי, נדלג על המילים הקשות. אני מודה ששחררתי בטעות, אבל התנצלתי, אמר האב. במשטרה הוא אמר, כי עצרו אותו, כי הוא... לאן הגענו? הלך האב על הילד. ילד, ונפח. כנראה אבא נפח במקצועו. כן, זה מה שהיה. עכשיו, אתה במקום לגרש את ערפאת ולעשות חומת מגן ומצח נחושה, פשוט צריך להכריז על מבצע נפיחה נחושה. אהה, איך זה עובד? אני כבר אמרתי לך שבמילואים אני מ"פ. כן, מפקדה פלסטינית, לא? לא, מש"קית פסוליה. מה זה אומר? בחורנו המצוינים, יוח. לא בטוח שאני רוצה לשמוע. לא, כדאי לך. נו. זה יסביר. נו, יסביע. זה יסביע. יוק. מה עם בחורנו? בחורנו. כן. יאכלו ארבע אלוף וג'דרה אמבה. כן. ואז ייכנסו למוקטה. כן. ובלי לגעת ביאסר, יגרמו לו לרדת מה. הבנתי. אני אומרת, נו לצהל להפליא. ששש! עד כאן פינתנו מן התשקורת, לעונה זו. היינו חייבים את ה... לא, זה יודיות, גם לסיים, לסיים ב... למעלה. עם ריח טוב. בדיוק. דרך אגב, לא הצגנו אותם, אבל אלה פסלים שלי ושלך לימו, שעשתה הפסלת ג'יליאן פלד. נראה? כן, כן, הנה, פה. פה ופה. ג'יליאן פלד מכפר תבור לכבוד סיום העונה. דרך אגב, הם עשויים ממרצפן. אפשר לאכול. כן. תביא, תביא ביסקטן. לא, לא, לא. אני מתה על מרצפן. זה יצירת אומנות, והתבקשנו, זה עולה הרבה... שמה, אני נראה טוב בעיניך במרצפן הזה? האמת שהפסל ממש נראה טוב. אפילו קצת יותר מה... יותר מהמקור. כן, קצת. מיד אנחנו מתחילים בחגיגות... לא, צ'קט, תמשיך. כן. מיד אנחנו מתחילים בחגיגת סוף העונה, אבל אי אפשר להתחיל בלי נשיא הכבוד שרק בישראל, הכלב של המדינה, מנהיג העולם החופשי, הכלב שוקי, קבלו אותו. שוקי, לראות. או, איזה גאון. בוא, שוקי, בוא, איזה כלב. בוא, מה קרה? הכל בסדר. יושב, שוקי, שוקי, שוק, לא, לא, את לא, לא יש פה המון דברים, והוא פשוט... שוקי, אני יכולה להגיד משהו קטן לכלב? כן, מה את רוצה להגיד לו? תשמור על העולם, כלב, יש דברים. ממי, הוא הולך לאכול אותי. לא, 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 הוא אוכל את ה... שוקי, שוקי, זה יצירת אומנות, אל תיגע ב... אל תאכל לאבא את האיברים. אל תאכל שום דבר, שוקי. בוא דווקא תן לו, אתה יודע מה, בוא נראה לאן זה מוביל. טוב, אפשר להתחיל בתוכנית, בבקשה? אז מה זה עד עכשיו, רק ישראל הדור הבא? כן, בשבוע הבא לא יהיה יותר, יוצאים לחופשה. יאללה, בוא נתחיל. יש לי אינטרנט בג'יפ, רק בישראל. עוד פעם לא השאיר אותי, רק בישראל. מי שהוא החלחמים, רק בישראל. והערב חגיגות סיום העונה, יאיר לפיד, אבי ביטר, מירי בועדנה, אלי יקפן, אלי מרקו, אסי וגורי, ילדי הגנון, אלה רק חלק מהאורחים שיהיו כאן הערב, חלק בעצמם, חלק בחיקוי. ראש הממשלה יברך אותי במה? בוודאי, בוודאי. התחיל הטקס. מה זה, החתונה שלנו? לא, לא, זה הטקס. קהל נכבד, צופים יקרים, ברוכים הבאים למצעד עשרת הרגעים הגדולים של רק בישראל. Ladies and gentlemen, סדאטי וסדאטי, welcome to מה שהוא אמר. בשבועות האחרונים הזמנו אתכם לבחור בטלמסר ובאינטרנט. את הקטעים שהכי אהבתם העונה בתוכנית. אלפי מצביעים טרחו והצביעו, אני רוצה להודות לכל אחד ואחד. אלפי, אלפי, הבטחתם פרסים? לא הבטח, אנשים טרחו והצביעו, כי אכפת להם מה שקורה פה במדינה, את מבינה? חשוב להם, לא בשביל הפרסים כל הזמן, ולא בשביל המתנות, כל הכבוד לכם. כל הכבוד, פריירים. שתק. תודה לכל המצביעים, קטעים רבים הגיעו כמעט עד לעשירייה הפותחת. הקטע הראשון אמנם לא נכנס לעשירייה, בכל זאת החלטנו לשדר אותו, כי זה קטע שאנחנו ככה החלטנו. חבבים. כן. את הקטע תציג אישה, כל קטע יציג אותו מישהו ש... מישהו, כן. יפה. ואת הקטע הראשון תציג אישה אהובה שהלכה איתנו בעונה הזאת לאורך כל הדרך כמעט. בבקשה. לא נכנס לעשרת הגדולים, הקטע שבו לימור חוגגת יום הולדת לשייח יסין. הקטע אחרי הקריצה הבאה. תלם! עשינו מביטה סביבי אני מושיטה את ידי אל תפוצץ אותי בעזה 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 נרקוד נרקוד בעזה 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 נרקוד אם כן שמעון שמח כאן במסיבת יום ההולדת של השייח יסין כאן לימור אשפה רמאללה ועזה יסין כפר אל תירד הם חוגגים לך פה נו תשמח קצת זה מאמי איזה יפה חדלת לו איזה יפה היה שם כיף פעם? היה, מה זה כיף, אתה לא מאמין, נחזל לך על הזמן. היה שם פצצות לגבות, מרגמות לפטמון ו... מה?
מרגמות לפתמון ומתמ... מה? רציתי להגיד... לא חשוב. שהיה כיף. כן. חבל שלא ראיתם את הקטע, יותר מאוחר יסין לקח אקסטזי והתעטש על העוגה בקצב הטרנס. באמת חבל שלא ראית. לפני שנעבור לעשרת הגדולים, לכבוד סיום העונה, העניבה כל הזמן זזה לי, אז תסדרי לי, למה לא אכפת לך ממני? מה, אני אשת נשיא? איפה נדעת להזיז עניבות? לכבוד סיום העונה, לימור שלנו התראיינה בראיון חגיגי אצל יאיר לפיד. איזה גבר, דיברתי שטויות? המון. הנה כבר בהקרנת בחורה, הראיון המיוחד של לימור אצל יאיר לפיד. בואו נראה בבקשה. שלום לכם. ימים לא קלים עוברים עלינו, ימים של חרדה וימים של מלחמה. הם של פחד והם של נחת. הכי גרוע, יש מחסור חמור של ג'ל במדינה. ובימים האחרונים יש איזה רמז של חיים נורמליים שנדמה לי שכולנו מקווים שהם יימשכו. היום תהיה פה כוכבת גדולה, מישהי שנדמה לי שכולנו אוהבים לאהוב. לימור תהיה פה היום. אבל לפני הכל תגידו שלום לתמיר ולקה. היא האישה הכי מצחיקה שאני מכיר. קבלו את לימור. ערב טוב. כיף להיות פה, יאיר. אתה פנוי? הנה חמישה דברים שלא ידעתם על לימור. היא עושה שפם, רגליים ושכי פעמיים ביום. היא נבחרה לסגנית ראשונה של נערת הקינון של נס ציונה. סגנית שנייה של זיכרון יעקב, לא חשוב. סגנית שנייה. אח שלה זה הכדורגלן הידוע דיוויד בקאם. לא ידעתי את זה. סתם עברתי על התחקירן שלך, ממי לי? מקרבה בסרט האירוטי לימור והנחש, ועד לפני 10 שנים בכלל הייתה גבר שחור בשם דיק טייס. תחקרנים מעולים יש לך, הם פנויים? לימור, מה שלומך? סבבה. אחלה. מה זה, יאיר, מה אתה... רבי ניר בעל הנקס. מה, אתה חופף ראש עכשיו? תגיד מה זה. זה בסדר. לימור, את יודעת, אני רואה אותך. בטלוויזיה, כמו כולם, אני מתאר לעצמי, כאילו, נדמה לי שאני לא היחיד ששואל את עצמו, ואולי גם אותך, גם בהם כאלה, ממשיכים לחייך? אני תמיד מחייכת, נשמה. כבר בגיל שנתיים אמרו לי, לימור תמיד מחייכת מתחת לשפם. מה אתה? למה אתה מגיע? מתחת לשולחן, יאיר. יש לך גם שרירים ממש מבריקים, בא לי לנשוך אותם. אני חושב שהשאלה היותר עמוקה היא, האם את לפעמים עוצרת רגע? האמת, לפעמים אני עוצרת רגע וממשיכה. יאיר, על הגבות לא שמת ג'ל, על הגבות. הייתי רוצה לשחק משחק אסוציאציות קטע, אוקיי? מה זה המשחק? זה על כסף? כי אין עליי, יש עליי רק 2,000 ירוק. אני אומר מילה. כן. אוקיי? ואת זורקת את הדבר... הראשון שעולה לך לראש. יש פרסים? ראש הממשלה. רק שרון יביא שלום. גם חומוס, טחינה, צ'יפסלט, בבריה, זיתים, מוס. הבנתי. שימון. זה הקטן גדול יהיה. שוקי. אל-קאידה. אדוני. יעזוב את המקום. מה זה השאלות האלה? אדוני חושב שזה שוק? אדוני שאל אותי אסוציאציות? מה זה, אדוני לצד? דרך אתה.
עכשיו אחרון, יאיר לפיד. איש יפה, שרירי, ספונטני, נחבא אל השולחן קצת, אבל בעיקר עם שיער רך, נקי ובלג'ל. פרופו ג'ל, בוא תחזרי לי פה, יש לי פה שנייה. וואו, בלג'ל. אתה הולך על זה, אה? בגדול, וואו. מאוד, היית מצוינת ברעיון, כן. על זה הייתי אומרת, לי כל ג'ל נושא מזכרת. כן. תודה רבה לויקי גבע שעוד יחזור בהמשך. מגיע לו. חבל שלא הראתם מה אני ויאיר עשינו אחורי זה. מה היה? הלכנו אני, יאיר וטומי ושולמית לפיד לג'קוזי של ג'ל. מה? עשינו חיים לא נורמליים. טוב, גיאותן ורתן, בהמשך, מיד אחרי הפסקת הפרסומות הקצרה, עשרת הרגעים הגדולים של העונה ועוד המון הפתעות, מיד נשוב כאן לרק בישראל, תוכנית סיום עונה 4. איך נראה במציאות? מדהים, מדהים, מדהים. סופר סופר אטרקטיבי. הוא יואב את החיפור? לא. מצד הקטעים שאתם אהבתם ביותר, המתח עולה, מוכנה למקום החמישי לימור, מוכנה? לא. למה לא? עכשיו הזמן למופע האומנותי, הבאתי זמר. איזה זמר הבאת? גבירותיי ורבותיי, קבלו את קוקו הזמר. קוקו הזמר? איפה הוא? מי אלה? סליחה, מה? זה קוקו הזמר? מה קוקו הזמר? זה הקלידן שלו, סטיב. סטיב? כן. הוא שר האוצר? הם הוציאו עכשיו אוסף בחברת עזרה דיירק. עזרה, האם עזרה דיירק זה קשור במקרה לעזרה בני הנס רפואי? נו, ודאי, ודאי, כן, כן. זה אוסף מאוד מאוד מומלט, ואנחנו נשמע ממנו כעת מחרוזת. אוקיי, אני אתן לכם את זה, אבל אני מבקש שיהיה מהר ובלי פרסומת סמויה. למה, למה סמויה? גלויה לגמרי? בבקשה, עזרה דיירק גאים להציג. בקהל מפורק סחורה, תכף אשוב, רק אני פורק סחורה, אל תיתן לי דור, צא איתי גבר אחי, גם אני מזרחי. אוסף מיוחד, מיטב הלהיטים של הזמר קוקו. תן לי סמבוסה, תן לי סמבוסה, תחמם חמש דקות, תן לי סמבוסה, תן לי סמבוסה. ארבעה דיסקים באריזה מהודרת וסופר סופר סופר אטרקטיבי. מי נתן לך רישיון ילדה? מי נתן לך רישיון? אם אהבתם את מי נתן לך רישיון אתם בטח תאהבו גם את שיר המחאה החדש. די פיצוצים, מתנס מהחיים, די. התקשרו עכשיו והזמינו את האוסף של קוקו וקבלו את הרמיקס ללהיט. וואו! בכך אני פורק סחורה, תכף אשוב. בכך אני פורק סחורה, אל תיתן לי טוב. הייתי גבר אחי, גם אני מזרחי. כל הכבוד! תודה רבה. תודה רבה לאסי וגורי, שהיו איתנו כל שבוע. בתחילת העונה, מיום שישי הבא, הם כאן, אסי וגורי, ערוץ 2, תוכנית משלהם, שידורי המהפכה, כל יום שישי. יש מלא שמחת חיים, אסטיבה. כל יום שישי בעשר. הכל בסדר, קוקו? רצית מה, לציין משהו? רק רציתי לציין שבשירים שלי אני כותב גם את המוזיקה וגם את הלחן. וואו, תודה רבה לאסי וגורי, תודה גם לבנות של אסי פה נשוק. תודה רבה. איזה מצעד.
התגעגענו אליהם הרבה. נורא נחמד הזמר שהבאת, באמת. אבל הוא לקח לנו המון זמן, אנחנו חייבים עכשיו לדלג אל המקום השלישי, כי אנחנו קצרים בזמן. יציג לנו אותו, את המקום השלישי, ידיד יקר שכבר הציג מקום אחד, אבל ביקש עוד פעם. אומנם יש אצלו עכשיו הפסקת חשמל, אבל הנה הוא מציג את הזוכה במקום השלישי, בוא נראה. השיר שאני ואחמד טבי הכי אוהבים, הלהיט השוודי, תזי אל דבדב, איפה הכפיים שלכם? כן, טדי הדובון, הלהיט השוודי שכבש את העולם במקום השלישי, למי שלא עקב אחרי הסיפור, השוודים האשימו את צביקה פיק. כולם עקבו אחרי הסיפור, לא, אבל שהשיר לייט הקנדל שייצג אותנו באירוויזיון גנוב משיר שוודי ישן בשם טדי הדובון. זאת האשמה מגוחכת ומופרכת כמובן. איך תדעת שאני... אתה אומר את זה כל שבוע, כבר רצוף חמש שבועות. בכל אופן, רק דמיינו איך השיר היה נשמע, השיר לייט הקנדל, אילו המילים שלו היו באמת טדי הדובון. זה הכל. נו, כל שבוע אתה אומר את זה, ומה הבאת לנו היום, מקהלת הצבא האדום שתשיר את טדי הדובון? לא. דואט של אדי ואח של המקסימו? לא. יפה ירקוני תקפוץ מתוך עוגה ותשחזר את מולן רוש? השיר מיצה את עצמו, השיר הגיע למסיעו, ואני חושב שהקהל ישמח אם פשוט נמשיך בתוכנית, ואנחנו עוברים אל המקום השני. זה מה שאתה חושב, יקיריי. אנחנו עוברים אל המקום השני. אנחנו נעשה קצת שירה בציבור. לא, לימור, בואי הנה. ממי, הקהל מצביע ברגליים. לימור, בואי הנה. חבר'ה, בואו ביחד. אוהב אותך המון, טדי הדובון. טדי, טדי, I love you כאן בשבדי. אני אוהב... רגע, יש לי פה, מה יש לך? מה? עכשיו אני לבד. I love you, טדי. I love you very, very much. חבל, חבל. תכי צילום, אנשים יעזור. חבל. אתה לא רוצה לי לך את זה. טדי הדובון מקום שלישי במצעד הרגעים הגדולים, שירה בציבור, כן. שירה בציבור ועוד בשוודי. כן. אוהבים אותך טדי מאוד. כן. אבל שימון, ממך אני קצת מאוחזב. מדוע, מה עכשיו? פעם היית רגיל להפתיע אותי, לרגש אותי. נו, ולמה את מתכוון? אתה זוכר בשנה שעברה, ממי, שפרשתי בסי, כן. אז הבאת לי את ראש הממשלה, אהוד ברעם, בכבודו ובעצמו. עוזי ברעם, לא? לא חשוב, נו. אל תערבב ראש ממשלה וראש אחר. כן, נו. שברך אותי והציע לנישואים. כן. מה אתה מביא לי היום, בועדנה ובועדנה ועוד מוקלטת? לימור, התפרסת דלת פתוחה? די, רק שרון יביא שלום על הקו? בכבודו ובעצמו, כבוד ראש הממשלה אריאל שרון התפנה מכל העיסוקים הבאמת רבים שלו, כדי לברך אותך, לימור, ואת התוכנית לכבוד סיום העונה. אנחנו עוברים עכשיו בשידור חי ללשכת ראש הממשלה. ערב טוב לך, אדוני ראש הממשלה. ערב טוב ושבת שלום לימור, שבת שלום לכל אזרחי ישראל, יפעת, היי, היי, שלום לך אדוני ראש הממשלה, רק שרון יביא שלום, התרגשות גדולה שבאת, כן, אנחנו מתרגשים, ולרוויה, שתי משהו, תרגי, בסדר, יש לי מים בברך, רוצה לשתות קצת, כן, רוצה אני אתן לך מהכוס, לא תקבלי ולא תקבלי, אני שומר את זה למקרה שנכבוש את מדבר סהרה, חם שם, ומי שצריך לתת בקוס ויצא מים, כמו משה. כן, כבוד ראש הממשלה, רצינו לבקש, אם יש לך זמן, שתברך את לימור לכבוד סיום העונה, אנחנו מסיימים פה עונה ו... בהחלט, זהו דבר חשוב ביותר. כן. לימור, בשמי ובשם כל הממשלה, אנחנו מברכים אותך ליום הולדתך. מה? את שרת חינוך מצוינת. לא, לא. במיוחד אני אוהב איך שאת שרה את ההמנון. וירוס עליי! זה נהדר, אדוני, סליחה, אדוני ראש הממשלה, אני חושב שנפלה פה טעות, זה לא לימור לבנת, זאת לימור מרק בישראל, לימור שלנו. הדוגמנית, הדוגמנית. זה, נפלה טעות קטנה. סליחה, כן. עכשיו אני מבין, מהתוכנית עם הכלב הג'ינג'י. בדיוק. גם לי היה פעם כלב קטן, אבל פעם פייקתי ובלעתי אותו, בטעות. כן. אז זה בשמי, בשם כל הכבשים שלי בחווה, כולל אלה ששמתי בחביתה בבוקר, אני רוצה לומר לך, לימור, עשית עבודה בלתי רגילה, בלתי רגילה, בלתי רגילה, מגיע לך עכשיו לנוח ולא לעשות כלום, לכן החלטתי למנות אותך כשרה בממשלה, וואו. או כשגרירה בחול, מה שאת מעדיפה. שגרירה, אבל איפה? בסין, תאילנד, רופא רופא, ואז משנה, סגרנו, דיברנו, הכל על הכיפה, חבר'ה, אני נהייתי קצת רעב, אפשר אולי לשלוח את ה... כלב הג'ינג'י לנשנש? עד כאן, עד כאן, הגזמת. טוב, אל תדאג, לא יקרה לו כלום.
אני רק אשתמש בו כפיתיון לצוד פילים בספארי. משהו לשבת קטן. כן, אוקיי. הייתי שמח להישאר, אבל אני עוד קופץ הערב לסיור בקו התפר, לאכול קטע קטן מגדר ההפרדה. אז מזל טוב לך, לימור, ערב טוב ישראל, כל טוב וכל החי. תודה רבה לאלי אצפן הגדול. תודה רבה. אבל מה קשור אלי אצפן? היה ראש הממשלה. כן, ברור. ממש עוד מעט, רגע, השיא של התוכנית המקום הראשון במצעד, אבל עכשיו, הדבר השני שהכי אהבתם השנה בתוכנית, המקום השני, ושמיזון יציג עכשיו את המקום השני, שר החוץ של ממשלת ישראל, מר שמעון פרס, אליך, כבוד השר, בבקשה. מדוע אני לא במקום השני? מדוע אף אחד לא הציע אותי למקום השני? בשבוע שעבר, אני הייתי נרגש. הוזכרתי בגנון של שמעון. אף אחד לא היה מוכן לשבת עם שלושת הילדים האלה. חבריי אומרים פרס הוא לוזר. אני הפסדתי! הגנון של שמעון, מקום שני, כאן במצעד הרגעים הגדולים של התוכנית, גבירותיי ורבותיי. קבלו את הראשונה בבידור. רהב אוברציגר, קבלו... אדם רוזמרין, קבלו גם אותו, בוא אדם, בוא אלינו. נהניתם איתנו בעונה הזאת? נהניתם? כן. היה כיף? כן. אני מבין ששניכם התחברתם מאוד במהלך השנה, נכון? כן, אדם, מה קורה בינך לבין רב? יש עתיד לקשר? אתה כבר מוכן למחויבות? מה, אתה רוצה להתחתן איתו? עוד לא, הוא רוצה, הוא צריך את הזמן. צריך לשחק את הבלתי מושגת. נעבוד איתך על זה אחר כך. כי אני רוצה להראות לך, אדם, מה אמרה רב כשצילמנו אותה מאחורי הקלעים. לפני שבועיים שאלנו אותה מה היא חושבת עליך, וזאת התשובה, תסתכל פה, תסתכל. מה את חושבת על האדם? שהוא אוהב אותי, והוא ואני יפה, והוא חזק. שבי אחורה, אבל. והוא מתחתן איתי. מי? אדם. מה הוא? מתחתן. תן לי קיל, והוא מבשק אותי. הפלא. וואו, זה נכון? קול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 
לא, לא להרביץ, לא להרביץ. לא להרביץ, מתחבאים. יואב, לא שמענו את דעתו של החתן. אדם, אתה מסכים או שאתה רוצה עוד קצת זמן? עוד קצת זמן. הוא רוצה עוד קצת זמן, שמעת את אדם? אבל הוא רוצה עוד קצת זמן. איפה החתן? איפה הקלה? אבל הוא רוצה עוד קצת זמן. אתם כל הזמן רוצים זמן, די, נגמר הזמן. אין זמן, נתחתן ודמרנו. נכון, כמו שהמרן אמר. נכון, המרן דובר. אני בכל זאת מציע שתני להם קצת זמן לחשוב, אנחנו ממשיכים במצעד שלנו, הגענו. גם על זה. אז חכי שנייה, תכף נגיע לזה. הגענו אל המקום הראשון. ילדים, אתם תהיו אלה שתציגו מי במקום הראשון, אבל זה יקרה מיד אחרי הפרסומות. אדוני לא יכול לתת לפרסומות באמצע המתח. אני מבקש בלי רמזים לגבי המקום. אדוני מתעלל, אדוני לא בטח. אחרי הפרסומות, תראו, אחרי הפרסומות זה השיא של התוכנית הערב. גם הקטע שבמקום הראשון, גם ראיון עם גיבור הקטע שבמקום הראשון, אופלה, ועוד כמה דברים מאוד מיוחדים לתוכנית סיום העונה הרביעית שלנו, מיד חוזרים. יהיה גדול, כן. שמעון, יהיה מרגל? יהיה מרגל. אמרת, אני עוזב את התוכנית. אני ברור. מה אתה מתרגל? איך היה נשאר? תודה שחזרתם לנו דקות האחרונות של תוכנית הסיום של העונה הרביעית של רק בישראל, הדור הבא. ואם אתם רוצים להגיב, לומר משהו, יש מספר, הנה, את רואה, טלמסר, וגם כתובת של אינטרטנט. אינטרנט, למה אתה אומר אינטרטנט? אנחנו את המקום הראשון, כמו שהבטחנו, יציגו רהב ואדם מהגנון של שמעון, איזה מתח, זהו המקום הראשון. זה מתח. בבקשה, בוא נראה. עכשיו, עכשיו חבר'ה, עכשיו. אדוני במקום הראשון, אתה זוכר. כן. דינה, זה אתה זוכר את השלם? תוגש כתב תביעה, אתה תמלא כתב הגנה, ונתחיל את המסע שלנו בבית משפט. מי חשב שזה פה מסחרה או שזה שוב? טוב, כל טוב לאדוני. אדוני עוזב את המקום?
אדוני יעזור את המקום. כל טוב לאדוני. אתה ליצן החצר פשוט. ליצן. כן, זהו אדוני. במקום הראשון. אתם בחרתם. האיש שצולם לראשונה במצלמה נסתרת בתוכנית של אמנון לוי, הראינו את זה רק בישראל פעם אחת, והשאר היסטוריה. נכון. אדוני היום מפורסם יותר מבריטני ספירס. בהחלט. לימו. כן. האם מעניין אותך לשמוע את תגובתו של אדוני על זכייתו, דעתו על התוכנית שלנו, על ההליך המשפטי נגדו ועלייך? אדוני נתן רעיון לאומה? ועוד איך. לפניכם תגובתו המצולמת הראשונה של אדוני להיסטריה הלאומית שנוצרה סביבו. טוב, אדוני יפסיק לקשקש ויראה כבר את הקטע כי גברתי במתח. הרעיון הממלכתי עם אדוני נמשך שעה וחצי, לא נוכל כמובן להביא פה את כולו, אבל הנה עיקרי הדברים, פתחנו ושאלנו אותו קודם כל על ההערצה. אדוני מדבר. אדוני מדבר. בעקבות הגברת בנאי, זה הפך להיות ההערצה גם כן מבני ה-18, ושאומרים לי, אתה יודע מה, אני לא מאמין לאמנון לוי, אני מאמין לך. את לא השתמש בהתחלה לחברך או למישהו, כן אדוני, כן גברתי, היום אנשים פה רפו להשתמש איתו. יאללה, נמאס עם אדוני, נמאס עם לימו, נמאס עם... שגעים אותי. אז תשלח מכתב דרישה לגיטימית, וברגע שמישהו לא משלם, אני שולח לו כתב תביעה, ואז הוא מגיש את המדינה. תתפלא לשמוע, אמרו שאם יש סוערות, מה יותר טוב, סינסין או אדוני, אבל לא רוצה כבר להגיד את זה, כי זה שושה, אני כל יום מפרגן לעצמי. לא, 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 נעשו שם, ואומרים לי, דודה, קטע שלך הרבה יותר מעניין, מה רצו בקטע שלה? סינסין, תאילנד, תאילנד, אוקיי, אוקיי. אוקיי, בסדר, מה? אני רוצה להגיד שאני חושב שהקטע של אדוני, אם אנחנו רואים אותו בזה, זה קטע שהרבה יותר, זה קטע שהרבה יותר מרשים, לא נעזור. זו האמת. איפה? איזה תביעה? איזה תביעה? תראי לי תביעה כזאת, אני יותר חמה שאתה רוצה, תוציא כרגע תביעה, לא לקשקש לי בקשקשת ולטעון את ההרצאה. אז אדוני זה קל. להראות לי עובדות ולא במייסיס, וטוב שיש לנו את בית משפט השלום. תביאו לי את האנשים, מי? איזה תחקיר זה? אני חושב שהשופטים כבר צוחקים מהשטויות האלה. מה ראינו שם? שמרפאת עומד על הזכויות הלגיטימיות שלו לקבל את הכספים שלו על פי דין? מה ראינו באמנון לוי? מי זה אמנון לוי? אז אנשים שואלים, אתה נוכל או לא נוכל, הוא שאול? מי שואל? אם לימור תרצה לי תיצור איתי קשר של מה לדבר, בעניין העסקי. הכל קטן וזהיר, ואם היא רוצה גדול בעסיסי, אז כן, פשוט כן. תוכל מתוכל יש לי פותח חדש. ומי שרוצה לשמוע שקרים בבית, לא בבית ספרי. אני מתעניין, בגבירתי. אדוני חושב, אם אדוני נותן לי זמן לחשוב, אני אתן לו תשובה בהזדמנות הראשונה. רק כדי לעשות סדר בדברים. עניינו של עמנואל פלד, אדוני, נדון בימים אלה בבית משפט, ובית המשפט הוא שיקבע אם אדוני נוכל או לא נוכל. אתה מתכוון, תוגש תו תביעה, אחר כך תוגש תו הגנה, וכל זה, נראה מהר, אבל זה לא... טוב, אלה היו הקטעים שהכי אהבתם בתוכנית מהעונה הזאת, ועכשיו לימור. כן, שמעון, מתנשקים? עוד לא. לפני זה אני רוצה להראות לך מה. עוד לא, אני עוד רגע כבר בגיל הבלוט. תסתכלי על זה בבקשה. שמעון עשור! למה אתה אדיש אליי, אתה קר מנוכר בדפר? למה? את יודעת, את פשוט בלתי נסבלת. עוד סיפור אחד של אהבה לפני שסוגרים את האורות. עוד סיפור אחד של אהבה שיוצאת מבין השורות. למה קטן? למה? למה הכל אצלך קטן? די כבר זה! זיכרונות מן הפגישה הראשונה. נמאס לי משוקי, נמאס לי מכולם, וצריך לי לראות, אני רוצה, רק את פגישה. כל טוב לאדוני, אדוני ירצה לי ברגע ממני, יפרד ממני, לא ירצה לעזוב את המקום. יש סוף מה לך ולא? אהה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 ה
בוגד? די. בוגד? די. ושמישהו ינסה לעצור אותי. בסדר. אני הולכת. קבלו אותי אותנו רבותיי. הוא בוגד ביתה, אחורי הגב היפה שלי. למה שירצה אותי? אני חכמה, אני מפתה, אני צוננת, אני ציונית, אני מושכת. אדוני נמשך אליי או לא נמשך? לא נמשך, לא. נמשך או לא? אדוני, אתה לטעם. תפנטז עליי קצת, שימון, תפנטז. עוד סיפור אחד של אשליה שלא ידענו אם היא תיגמר. אוספים בלב את כל מה שהיה פעם רק פעם טוב יותר. עוד נשיקה אחת קטנה. מה זה? עבר בגלל תשוקה. איזה קטעים! כן. נו בבקשה! הרגשה ככה הולדת! משונה שזה הסוד הולדת! תורידו את הידיים שלכם מאשתי. סופר אטרקטיבי. להתראות הפעם הבאה. זהו. עכשיו תראו. עכשיו ברצינות רגע, אם נצא רגע מהבועה הקטנה הזאת שלנו, העונה הזאת שודרה בתקופה איומה ונוראה, וזה לא קל לעשות תוכנית כמו רק בישראל בתקופה כזאת, אבל אם היו לנו התלבטויות אם לשדר ומה לשדר וכמה לשדר, אז הן עברו ברגע שקיבלנו את התגובות שלכם הכל כך חמות, ברגע שהבנו שאנחנו מצליחים לשמח בתקופה כזאת, תודה רבה לכולכם. אני רוצה להודות למערכת של התוכנית, המערכת הטובה ביותר בטלוויזיה, לאורי גרוס, העורך והתסריטאי הראשי, לתמר מרום שכתבה, המציאה, עזרה ותמכה נפשית, לרותי ניסן, המפיקה הראשית שהפיקה עם הגר על רואי, הם סבלו וסיפקו כל טירוף וכל גחמה שלנו, לעדי בנימינוב שמביימת רק בישראל מהעונה הראשונה בנאמנות רבה, לכל אחד ואחד בצוות שלנו, באולפן ובקונטרול ולשידורי קשת שכל כך האמינו, אפילו יותר מאיתנו בעניין הזה של יום שישי, אבל בראש ובראשונה אני רוצה להודות לפצצת הכישרון הענקית והגדולה מכולן שבזכותה ביליתי כאן וצחקתי כל שבוע, אורנה בנאי! וטוב שחזר. אופה! ותודה לכם שצפיתם ונתתם לנו פה הזדמנות ליהנות ביחד כל שבוע, אנחנו נחזור בעונה הבאה. אחרי החגים לא נהיה כבר ביום שישי, אני מקווה שתבואו איתנו גם ליום החדש. אני לא ידעתי שחוזרים, מה יש? חוזרים? חוזרים לעוד דונה? חשבנו, לא, את לא רוצה? נראה, יוגש כתב תביעה, נראה. ועכשיו! שוקי, בוא שנייה, הולך להיות פה משהו, עדיף שתהיה לידי. בפעם האחרונה, שיר הסיום של רק בישראל, אוקיי? מי השיר? או! גבירותיי ורבותיי, מי השיר? או! גבירותיי ורבותיי! הוא היה איתנו כל העונה הזאת ושיחק אותה בגדול. מיקי גבע! שיר סיום! אני רוצה להזמין את מלך הזמר המזרחי, אבי ביטר! רק בישראל יש לי אינטרנט בשיר, רק בישראל עוד פעם השיר אותי, רק בישראל מי שהוא אכל חמין המנוי אינו זמין. אתם צופים בספיישל סיום העונה של רק בישראל. מיד אחר כך שני פרקים ברצף של הבורגנים והסרט קוד ללא מוסר. לא, אני...
סיפור קשה. אני מודה ששחררתי, נדלג על המילים הקשות. אני מודה ששחררתי בטעות, אבל התנצלתי, אמר האב. במשטרה הוא אמר, כי עצרו אותו, כי הוא... לאן הגענו? הלך האב על הילד. ילד, ונפח. כנראה אבא נפח במקצועו. כן, זה מה שהיה. עכשיו, אתה במקום לגרש את הערפאת ולעשות חומת מגן ומצח נחושה, פשוט צריך להכריז על מבצע נפיחה נחושה. אהה, איך זה עובד? אני כבר אמרתי לך שבמילואים אני מ"פ. כן, מפקדה פלסטינית. לא, מש"קית פסוליה. מה זה אומר? בחורנו המצוינים, יוח. אני לא בטוח שאני רוצה לשמוע. לא, כדאי לך. נו. זה יסביר. נו, יסביע. זה יסביע. יוח. מה עם בחורנו? בחורנו. כן. יאכלו ארבע אלוף וג'דרה אמבה. כן. ואז ייכנסו למוקטה. כן. ובלי לגעת ביאסר, יגרמו לו לרדת. הבנתי. אני אומרת, נו לצהל להפליא. חש! עד כאן פינתנו מן התשקורת לעונה זו. היינו חייבים את ה... לא, זה יודיות, גם לסיים, לסיים ב... למעלה. עם ריח טוב. דרך אגב, לא הצגנו אותם, אבל אלה פסלים שלי ושלך לימור, שעשתה הפסלת ג'יליאן פלד. נראה? כן, כן, הנה, פה. פה ופה. ג'יליאן פלד מכפר תבור לכבוד סיום העונה. דרך אגב, הם עשויים ממרצפן. אפשר לאכול. כן. תביא, תביא ביס קטן. לא, לא, לא. אני מתה על מרצפן. זה יצירת אומנות, והתבקשנו, זה עולה הרבה... שמע, אני נראה טוב בעיניך במרצפן הזה? האמת שהפסל ממש נראה טוב. אפילו קצת יותר מה... יותר מהמקור. כן, קצת. מיד אנחנו מתחילים בחגיגות... לא, צ'קט, תמשיך. כן. מיד אנחנו מתחילים בחגיגת סוף העונה, אבל אי אפשר להתחיל בלי נשיא הכבוד שרק בישראל, הכלב של המדינה, מנהיג העולם החופשי, הכלב שוקי, קבלו אותו. בוא, שוקי, בוא, איזה כלב. בוא, מה קרה? הכל בסדר. שב, שוקי, שב. שוקי, שוק, לא, לא, את לא. יש פה המון דברים, והוא פשוט... שוקי, אני יכולה להגיד משהו קטן לכלב? כן, מה את רוצה להגיד לו? תשמור על העולם, כלב, יש דברים. ממי, הוא הולך לאכול אותי. לא, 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 הוא אוכל את ה... שוקי, שוקי, זה יצירת אומנות, אל תיגע ב... אל תאכל לאבא את האיברים. אל תאכל שום דבר. שוקי. בוא דווקא תן לו, אתה יודע מה? בוא נראה לאן זה מוביל. טוב, אפשר להתחיל בתוכנית, בבקשה? מה זה עד עכשיו? רק ישראל הדור הבא? כן, בשבוע הבא לא יהיה יותר, יוצאים לחופשה. יאללה, בוא נתחיל. יש לי אינטרנט בג'יפ, רק בישראל. פעם לא השאיר אותי רק בישראל מישהו אוכל חמים רק בישראל. והערב חגיגות סיום העונה, יאיר לפיד, אבי ביטר, מירי בועדנה, אלי יצפן, אלי מרקו, אסי וגורי, ילדי הגנון, אלה רק חלק מהאורחים שיהיו כאן הערב, חלק בעצמם, חלק בחיקוי. ראש הממשלה יברך אותי בנאום. בוודאי, בוודאי. התחיל הטקס. מה זה, החתונה שלנו? לא, לא, זה הטקס. קהל נכבד, צופים יקרים, ברוכים הבאים למצעד עשרת הרגעים הגדולים של רק בישראל. Ladies and gentlemen, סדאתי וסדאתי, welcome to מה שהוא אמר. בשבועות האחרונים הזמנו אתכם לבחור בטלמסר ובאינטרנט. את הקטעים שהכי אהבתם העונה בתוכנית. אלפי מצביעים טרחו והצביעו, אני רוצה להודות לכל אחד ואחד. אלפי, אלפי, הבטחתם פרסים? לא הבטח, אנשים טרחו והצביעו כי אכפת להם מה שקורה פה במדינה, את מבינה? חשוב להם, לא בשביל הפרסים כל הזמן, ולא בשביל המתנות, כל הכבוד לכם. כל הכבוד, פריירים. שתה. תודה לכל המצביעים, קטעים רבים הגיעו כמעט עד לעשירייה הפותחת. הקטע הראשון אמנם לא נכנס לעשירייה, בכל זאת החלטנו לשדר אותו. כי זה קטע שאנחנו ככה החלטנו. חבבים. כן. את הקטע תציג אישה, כל קטע יציג אותו מישהו ש... מישהו, כן. יפה. ואת הקטע הראשון תציג אישה אהובה שהלכה איתנו בעונה הזאת לאורך כל הדרך כמעט. בבקשה. לא נכנס לעשרת הגדולים, הקטע שבו לימור חוגגת יום הולדת לשייח יסין. הקטע אחרי הקריצה הבאה. תלם! עשינו מביטה סביבי אני מושיטה את ידי אל תפוצץ אותי בעזה, בעזה, בעזה נרקע, נרקע בעזה, בעזה בעזה נרקוב. אם כן, שמעון, שמח כאן במסיבת יום ההולדת של השייח יאסין, כאן לימור אשפה, רמאללה ועזה. יאסין כפר, אל תירד, הם חוגגים לך פה, נו תסלח קצת. איזה מאמי. איזה יפה חדגת לו, איזה יפה. היה שם כיף פעם? היה, מה זה כיף? אתה לא מאמין? נחזה לך על הזמן. היה שם פצצות לגבות, מרגמות לפטמון ו... מה?
מרגמות לפתמון ומתמ... מה? רציתי להגיד... לא חשוב. שהיה כיף. כן. חבל שלא ראיתם את הקטע, יותר מאוחר יסין לקח אקסטזי והתעטש על העוגה בקצב הטרנד. באמת חבל שלא ראית. לפני שנעבור לעשרת הגדולים, לכבוד סיום העונה, העניבה כל הזמן זזה לי, אז תסדרי לי, למה לא אכפת לך ממני? מה, אני אשת נשים? איפה נדעת להזיז עניבות? לכבוד סיום העונה, לימור שלנו התראיינה בראיון חגיגי אצל יאיר לפיד. איזה גבר, דיברתי שטויות? המון. הנה כבר בהקרנת בחורה, הראיון המיוחד של לימור אצל יאיר לפיד. בואו נראה בבקשה. שלום לכם. ימים לא קלים עוברים עלינו, ימים של חרדה וימים של מלחמה. הם של פחד והם של נחת. הכי גרוע, יש מחסור חמור של ג'ל במדינה. ובימים האחרונים יש איזה רמז של חיים נורמליים שנדמה לי שכולנו מקווים שהם יימשכו. היום תהיה פה כוכבת גדולה. מישהי שנדמה לי שכולנו אוהבים לאהוב. לימור תהיה פה היום. אבל לפני הכל תגידו שלום לתמיר ולקה. היא האישה הכי מצחיקה שאני מכיר. קבלו את לימור. ערב טוב, כיף להיות פה יאיר, אתה פנוי? הנה חמישה דברים שלא ידעתם על לימור. היא עושה שפם רגליים ושחי פעמיים ביום. היא נבחרה לסגנית ראשונה של נערת הקינון של נס ציונה. סגנית שנייה של זיכרון יעקב, לא חשוב. סגנית שנייה. אח שלה זה הכדורגלן הידוע דיוויד בקאם. לא ידעתי את זה. סתם עברתי על התחקירן שלך, ממי לי? מקרבה בסרט האירוטי לימור והנחש, ועד לפני 10 שנים בכלל הייתה גבר שחור בשם דיק טייס. תחקרנים מעולים יש לך, הם פנויים? לימור, מה שלומך? סבבה. אחלה. מה זה, יאיר, מה אתה... רבי ניר בעל הנקס. מה, אתה חופף ראש עכשיו? זה בסדר. לימור, את יודעת, אני רואה אותך... בטלוויזיה, כמו כולם, אני מתאר לעצמי, כאילו, נדמה לי שאני לא היחיד ששואל את עצמו, ואולי גם אותך, גם בהם כאלה, ממשיכים לחייך? אני תמיד מחייכת, נשמה. כבר בגיל שנתיים אמרו לי, לימור תמיד מחייכת מתחת לשפם. מה אתה? למה אתה מגיע מתחת לשולחן? יאי. יש לך גם שרירים ממש מבריקים, בא לי לנשוך אותם. אני חושב שהשאלה היותר עמוקה היא, האם את לפעמים עוצרת רגע? האמת, לפעמים אני עוצרת רגע וממשיכה. יאיר, על הגבות לא שמת ג'ל, על הגבות. הייתי רוצה לשחק משחק אסוציאציות קטע, אוקיי? מה זה המשחק? זה על כסף? כי אין עליי, יש עליי רק 2,000 ירוק. אני אומר מילה. כן. אוקיי? ואת זורקת את הדבר... הראשון שעולה לך לראש. יש פרסים? ראש הממשלה. רק שרון יביא שלום. גם חומוס, טחינה, צ'יפסלט, בבריה, זיתים, מוס. הבנתי. שימון. זה הקטן גדול יהיה. שוקי. אל-קאידה. אדוני. יעזוב את המקום. מה זה השאלות האלה? אדוני חושב שזה שוק? אדוני שאל אותי אסוציאציות? מה זה, אדוני לצן? בדרך אתה.
עכשיו אחרון, יאיר לפיד. איש יפה, שרירי, ספונטני, נחבא אל השולחן קצת, אבל בעיקר עם שיער רך, נקי ומלא ג'ל. פרופו ג'ל, בוא תחזרי לי פה, יש לי פה שנייה. וואו, בג'ל. אתה הולך על זה, אה? וגדול, וואה, וואה. ללימור, נורא נהנית מיד אחלה מכל גיל סקס ועירה גדולה, תגידו לה לטוב, תמיר בלק. מאוד, היית מצוינת ברעיון, כן. על זה הייתי אומרת, לי כל ג'ל נושא מזכרת. כן. תודה רבה לויקי גבע שעוד יחזור בהמשך. מגיע לו. חבל שלא הראתם מה אני ויאיר עשינו אחורי זה. מה היה? הלכנו אני, יאיר וטומי ושולמית לפיד לג'קוזי של ג'ל. מה? עשינו חיים לא נורמליים. טוב, גיאותן ורטן, בהמשך, מיד אחרי הפסקת הפרסומות הקצרה, עשרת הרגעים הגדולים של העונה ועוד המון הפתעות, מיד נשוב כאן לרק בישראל, תוכנית סיום עונה 4. איך נראה במציאות? מדהים, מדהים, מדהים. סופר סופר אטרקטיבי. הוא יואב את החיפור? לא. מה את עושה? מה את עושה? ממי, אוכלת לך את האיבר הבולט ביותר. שזה האף, לצערי. למה? אבל זאת הפסלת. תראי איזה נראה, תראי מה זה. בואי, הנה. איזה ממי, נחזיר לך את המשקפיים. רק בישראל, הדור הבא, אנחנו מסיימים הערב את העונה הרביעית במצעד הרגעים הגדולים של רק בישראל, כפי שדרגתם אותם. טעים, מעולה. לא רואה שהייתי מסליק, נכון? אדוני קיבל דוס פואן? אנחנו נשמור על המתח. טעים. זה האף שלך. עד הרגע האחרון. בואו נתחיל כבר עם הסרט הגדולים. הנה, כבר מגיע, מקום העשירי. מקום העשירי! במקום העשירי קפץ הקטע שבו כבוד השר קורא את השיר היפה של בלילית על הביצים. או, איזה מטומטמת אני! קן לציפור בין העצים, ובקן לשלוש ביצים. ביצים ספר אחד. ביצה ספר 2, ביצה ספר 3, ובחור ביצה הספנטייר, ישן לו הארי פוטר, הקוסם הזעיר. כבוד השר שלנו, זו ההופעה השנייה שלו בתוכנית, היה בתחילת דרכו. האמת, הקטע של השר שאתם בחרתם היה קטע אחר, אבל אנחנו בחרנו לשדר את זה כי אנחנו אוהבים אותי ואנחנו בעד קידום שירה ותרבות בישראל. ולא ספק גם הוא גבר עם ביצים. בהחלט. אגב, במקרה... ביצה מספר 1. זהו, כן. יש לי פה את הביצים. אה, באמת? של השר. איך זה? אנחנו נעשה... ביצה מספר 1? כן. ביצה מספר 2? כן. ביצה מספר 3? אין? 3? יפה. ויש לי הפתעה. מה הפתעה? אני מציעה את הביצים האלה למחירה פומבית. מה את אומרת? למה מחירה פומבית לכבוד מה? לצדקה, ממי. אה, יופי. כן, זה לעמותת לחם. יפה מאוד. רק תסבירי לנו מה זה עמותת לחם? ראשי תיבות של לימור חייבת מקרר חדש. אה. מי נתן לי מחיר על ביצה מספר 1? 500 שקל! שמעתי 500 שקל? שמעתי 500 שקל? עוד מישהו? עוד מישהו? 1,200! וואי, וואי, וואי. טוב, חלאס! פרייר! יאללה, יאללה, למכור, אין לנו את כל היום. 3,000 פעם ראשונה, 3,000 פעם שנייה, 3,000 פעם שלישית, נמכר לגבר הסקסי בשורה 4. פוד! היי, לא! שוקי, לך תלקלק. למה את שוברת, תראי מה זה? ומה אומר כבוד השר על זה, שאת מוכרת את הביצים שלו, מה הוא אומר? מה הוא אומר על זה? שלום להם! שלום לך, כבוד השר. איזה התפרפות מקרי, מה, אני רוצה שאני אכין לך חביתה? חביתה מהביצים שלך? כבוד השר, אתה שלי להתנצל בשם לימור פה על מה שהיה, זה לא מכובד. כן, כבר שלא מפריע לך שלקחתי לך את הביצים, אמי. לא, לא מפריע. מה, זה עושה חיכוש לדוד האור בטעות? אני חושב שאולי כדאי שתיקח את מה שנשאר. אוקיי. בסדר? שלום לכם, חברים. או, יפה, ככה זה. טוב, טוב. כן. רציתי אזרחי ישראל, רציתי להודות לכם, לברך אתכם, כן? בשם לימור, שמעון, הארי פוטר וממשלת ישראל. כן. שהייתי איתנו כל העונה, אבל עכשיו דוחים לכם כל העונה. תודה רבה לך, כבוד השר, תודה רבה לך. ועכשיו תסלחו לי, הנהג שלי מחכה לי, אני מאחר למסיבת סוף העונה של הארי פוטר, וכל הפרויקט הזה, אזרחי ישראל להתראות, חופשה נעימה, וישראל. תודה רבה לכבוד השר. תודה רבה. להתראות.
כבוד השר! היי, כבוד השר, בוא שנייה, בוא שנייה. רציתי לשאול אם אתה תבוא לבקר אותי בטאוור בקיץ, יש לי בריכת פלסטיק מתנפחת. אני יכול לנסות, די מזה! נמאס המשפט הזה כבר, כן. אוקיי. אנחנו במקום התשיעי, את במתח לימור? מה זה במתח? צנח לי הרחם. יפה. מהמקום התשיעי, את המקום התשיעי יגיש מישהו שכמעט לא הייתה תוכנית שהוא לא הופיע בה בעונה הזאת, וסיפק לנו הרבה מאוד חומר, ואנחנו מאוד מודים לו על כך. על כך ועל דברים נוספים. מקום תשיעי, בבקשה. במקום התשיעי, כאן במוקטעה, הקטע של אבי בטר הופך של אחד. עכשיו אני קם והולך לעשות פיפי. אני לא רלוונטי. כל הכבוד לאבי בטר. נמאסתי ממך, נמאסתי ממך! תמיד, אני אוהב את צעדים! עצוב, עצוב. מה זה עצוב? מה זה עצוב, מאמי? זה לא... זה לא רק עצוב. כן. זה קלאסיקה, זה עדינות. נכון. הייתי רוצה, אתה יודע מה... מה החלום שלך? זהו, שאגיד, שאגיד... דברי חופשי. לראות פעם אחת את זה לא רק בווידאו, אלא שאבי יהפוך עליי שולחן באופן אישי. לימור, אם זהו חלומך, אני שלום עליכם, חלום עליכם. עוזי בא על ה... מה? חיים טופול. מה אתה רוצה? לא יודע, יש לי הפתעה בשבילך. די, לא נכון, אתה הולך לעשות לי את זה? גבירותיי ורבותיי, קבלו את זמר השנה. כוכב גדול שאהבו לארח את השנה, מר אבי ביטר. לימור. אני הרגשתי שמשהו גדול עומד לקרות, אבל לא תיארתי שכזה גדול. מה העניינים, אבי? לא תיארתי את מה שלך. מה קורה? הכל בסדר, אבל האמת... נו, האמת, רק האמת. טוב, אני יוצא לדיסק עוד שבועיים. אה, מזל טוב. החיים בקרחנה. החיים בקרחנה. מה זה החיים לא קרחנה? תשמע, הקטע שבו אתה הופך שולחן הפך לקלאסיקה. מה זה? אני אגיד לך את האמת, אני אגיד לך את האמת. כן. נמאס לי ממך. רגע, חכה, חכה. נמאס לי ממך. מה? תכף נעשה את זה מסודר. רציתי, חשבנו לי, רגל, סיום העונה, לשחזר את הרגע הטלוויזיון. בוא נראה, אז אני מציע ככה, בוא ניגש לשולחן. עוד רגע של יצירה מקורית. זה לא מנה שזה קורה. בוא, תיגש מאחורי השולחן. גבירותיי ורבותיי, עוד רגע של יצירה מקורית. הקהל, לימור, אני נספור אחורנית, ואתה תעשה מה שצריך. טוב, בבקשה. זה השולחן, תראה איזה יופי. הכל בשבילך. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, אוי, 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 אוי. אתם ראיתם את זה? מה את אומרת? נכון? יש לנו הילוך איתי, תסתכל, תסתכל בהילוך איתי. תראה איזה יופי! יואו, יואו, יואו. תודה רבה לאבי ביטר, תודה רבה. בהצלחה עם הדיסק החדש, תודה רבה. אני חייב להגיד משהו, אני מכיר את כל היפי נפש, יגידו, מה זה, זרקו אוכל וזה, ולא יפה. כן, לא יפה לזרוק אוכל. הכל פלסטיק. הכל פלסטיק. שום דבר לא אמיתי. כי אנחנו, לא, בדיוק. שום דבר לא אמיתי. טוב שאתה לפחות אמיתי פה. גם לא בטוח. אנחנו ממשיכים עם המקום השמיני. מהמקום השמיני עד המקום הראשון מיד, אבל עכשיו, הצצה קטנה אל מאחורי הקלעים של התוכנית, אוקיי? עוד פעם תראה אותי נשאבת לתוך המכשירים האלה. לא, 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 לא. וכמעט מקפדת את פתיל חיי. מה פתאום מקפדת? שוב, מה זה מקפדת את פתיל חיי? לא חשוב. למי שלא יודע, בבוקר לפני כל תוכנית נערכות פה באולפן חזרות. חזרות על מה שיקרה בערב. כן, אבל אני חוזרת ומדגישה שזה לא אני בחזרות, זאת השחקנית הזאת שמחקה אותי אהוד בנאי. אורנה בנאי, תודה רבה. המשפחת בנאי האלה נדחפים לכל חור, זה אפשר עם זה. אם כן, גבירותיי ורבותיי, הצצה מיוחדת לכבוד סוף העונה, איך אנחנו נראים בחזרות, בבקשה. חבר'ה, שקט, בואו נתרכז. Say that again. חבר'ה, בואו אנחנו נפסיק את החזרה, וכולם יגידו מה שהם רוצים. תקפצי אחר כך, אני אכיל לך קפה שחור, חדש. זה הקטע הכי דבילי שהיה לנו בתוכנית, תדעו לכם. מה? וואי, וואי, זה גם כבד בטירוף. אה, זה הטוסטר. זה הטוסטר. גם מדבר? בוודאי. טוסטר, תגיד שלא, איך פחים? אין. כן. כל שוב לאדוני. טוב, זה מספיק, באמת. רגע, אתה לא יכול להעליב את הפן. מה הפן? אני כל הזמן שומע. זה שני התסריטאים האלה, כל הזמן. תתתת כזה, זה כמו ג'וקים כאלה. איזה עבודה בדיוק את מציעה במודעה שלך? לימור. תפילי, הקט. כל הזמן מדברים וממש חבל. לא לדבר. מה את עושה? מה את עושה? שמעון, היי. היי. Let's have fun.
on tonight. רוצה להוריד את זה? מה זה, זה אינטוש? לא. זה כזה. כאילו חצי זה ככה. כאילו היא פשוט שימפנזה. לא, כי אני מרגישה שאתה תשוקה שלך. לא, לא. אתה יכול ללטב, זה לא נושך. דווקא נראה נושך. למה מדברים כולם? מה קרה? אולי תפרי לכולנו את הבדיחות כדי שכולנו כן. חבר'ה, אני בשירותים. אני גם חייב. רביעת כלים יקרים. אני אוהבת את המיה ותאום יעל דן. אתה גם שחקן רע. אלוהים שיעזור לי. אבל לא את השיר. אוקיי. אני יודע, אבל לא חברו לי המילים כל כך. אני אעשה לך את זה פעם אחת. אני אהנה מזה ואתה תלמד, בסדר? אוקיי, זה ילך ככה. הפסדנו במונדיאל. כל כך, כל כך חבל. זידן, פשוט כבר לא. זה, אני ארוג אותך צחים אותו בקליט. אני רק מבקש שקט. פעם אחרונה. הלו! זה מי מי לב. He said that if you do this, yes, you don't... רגע, עוד פעם. You die. You die, אוקיי. איך אתם מתקשרים? Bye, sweet love. יופי, העיקר שהתרענו נגד... איך אתם מתקשרים? ככה זה, ומי, אין מה לעשות, הנשים הנשואות תמיד תפוסות. הכי יפות תפוסות. רק זה לוקח לי קצת את הבגדים. כן. ככה זה נראה בחזרות. כאילו, מה זה היה? מה זה היה? הקטע עם האתיקה הוא מצחיק, נכון? לא. מה אכפת לך? זה הרי לא, את זו שחקנית שמחכה אותך. קצת הומור, קצת הומור. שימון, בתי הגברות מלאים אנשים שהיה להם פעם הומור ופתאום נפסק. באמת? כן. תיזהר מאוד לפני שאני מבצעת בך רפורמות כואבות. טוב, אנחנו ממשיכים במצעד שלנו, מצעד הקטעים הנבחרים של רק בישראל, כפי שאתם דירגתם אותם. במקום השמיני, הקליפ ארלה בול הלונה פארק, שאנחנו, הנה, אבל לא נראה אותו עכשיו כולו, כי ראינו אותו לא מזמן, נעבור מיד למקום 8א, אוקיי? 8א? 8א, כן. 8א, אני מריחה שחיתות. לא, לא, פשוט, אני אגיד לך מה קרה, פשוט שכחנו לשים קטע מאוד חשוב ברשימה שהתפרסמה בעיתון ובאינטרנט, שכחנו לכתוב את הקטע. טעות קטנה, אנחנו רוצים לתקן את הטעות הקטנה. גם אתי אלון מהבנק עשתה טעות, אבל טעויות משלמים. הבנתי. 8א, הנה כבר מקום 8א, ותגיש אותו מישהי מקסימה שהתארחה כאן בכמה וכמה תוכניות, גבירותיי ורבותיי. שמעון, תיזהר, יש לי תחושה לא טובה. קבלו אותה, בבקשה, בוא נראה. ערב טוב, אנחנו במקום 8א, וכאן נמצא קטע שכולנו אהבנו השנה. הולדית! מה קרה? סליחה, מה קרה? חלמתי חלום בהלות נוראי. מה חלמת? בחלום? כן. שוב, את המאהבת שלך, מירי בו הנה. מירי בו עדנה, כן. מירי בו להנה. נו. לתוכנית. נו. והיא צוחקת עליי בצד. לא צוחקת עליי. לא, תגיד לי שזה רק חלום. לא, לא, היה... תגיד לי שזה רק חלום. מירי, זאת מירי שלנו, מה קרה לך? שלנו, מה זה שלנו? גם ליום הנישואים הרביעי שלנו, אתה מביא את האישה האחרת, תגיד לי, אין לך לב, אין לך נשמה, אין לך בושות. לא מבינה, היא מוקלטת. כל האנשים שמציגים פה את הקטעים הם מוקלטים, וגם היא מוקלטת. היא מוקלטת? כן, כן, מוקלטת. קצת לגמרי, עוד שנייה זה נגמר. בסדר, אז שיגמר, ואחרי זה אני לא רוצה לראות אותה יותר כל החיים, כולל לא בעולם הבא. אין שום בעיה. מירי, את יכולה להמשיך, אתם יכולים להמשיך את ההקלטה, בבקשה, בואו נראה את ההמשך של ההקלטה, בבקשה. אנחנו מתנצלים על ההפרעה. אם כן, במקום 8א נמצא קטע שכולנו אהבנו השנה. יסמין חמו, בלהיט המצלמה הנסתרת, סין סין, תאילנד תאילנד, אירופה, אירופה. בואו נראה. אירופה, אירופה, רק תקבלו עוד עשר קל במתנה. אותן שווה ערב, אבל המחיר והתנאים הם סופר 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 אטרקטיביים. אם מבחינת המחיר, מבחינת התנאים, אולי היום מבחינת תאילנד, תאילנד, סין, סין, אירופה, אירופה, רק תקבלו עוד עשר קל במתנה. זהו, יסמין, קטע פשוט מונומנטלי. תשאל אותי, אני נוסעת בחופש. אני לא רוצה לשאול. תשאל, בבקשה. לאן את נוסעת בחופש? סין, סין, תאילנד, תאילנד, פוקט, פוקט, אירופה, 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 סין. מצוין. אירופה. ביי, לימור. לא, דרך אגב, תודה רבה למירי בו עדנה שבאה, הקליטה, הקליטה. הקליטה לנו את ההפניה לקטע 8א. גם הנשיקה שלה והבעיה היה מוקלטת? אתה שקרן, תחמן וחרמן, שימו. למה? בועדנה אולי מוקלטת, אבל הנקמה תהיה פה חיה. באמת? עוד תוך 90 שניות, תתחיל לספור מעכשיו. בסדר, אני מבקש, בלי אנרגיות שליליות, זה תוכנית הסיום. בסדר, קצת תזרמי. תתחיל לספור בלב. נעבור מיד למקום השביעי והמכובד, אותו יציג ידידנו הטוב בבירת צרפת, יואב טוקר פרי, שבמיוחד לכבוד תוכנית הסיום חבש את כובעו המפורסם. אליך, מר טוקר, בבקשה.
פרנסואר עמנואל, במקום השביעי כאן בפריז היפהפייה, קטע רומנטי אקסטרה אורדינר, לימור ברומן כפול עם אלי מרקו וגידי מחיי אהבה. אך למור, למור, כאן יואב טוקר, כבר לא, פריז. ורק אותי. לימור, תגידי לו. אני מציע, לימור פוגשת את אלי, וראינו את זה לא מזמן, אז בואו נתקדם גם כאן, קטע נחמד, הוא היה לא מזמן, אנחנו קצרים בזמן, אז נעבור הלאה. ומה, במה אנחנו קצת קצרים? בזמן. בזמן, שימו, למה הכל אצלך כל כך קצר וזהיר? שימו, שימו את הקטע. אין זמן, אנחנו צריכים לעבור הלאה. שימו, שימו את הקטע. שימו, אתה תצטער אם לא תשים. אי אפשר, אנחנו חייבים להמשיך הלאה. כדאי לך מאוד מאוד לשים. כדאי לך לשים את הקטע, לא? לא אמרה. מאמי, אל תדאג, הוא מוקלט. הוא מוקלט, אתה לא רואה שהוא מוקלט? תסתכל, כל הגוף הסקסי והמסוכס הזה שלו מוקלט. הבנתי. נכון מלך שלי, אתה מוקלט? אני מוקלט לגמרי, חתולת רחוב. פראית שלי. יש לנו פה תוכנית סיום, אני יכול להמשיך? אתה לא יכול, זה הבעיה שלך, שאתה לא יכול הרבה הרבה דברים. טוב, מאמי, הבאת יין? בטח שהבאתי יום. איזה נשמה. אני הבאתי קוס. אנחנו יכולים להמשיך... בוא נשתה לחיי אהבה. אנחנו יכולים להמשיך בתוכנית, בבקשה? תמשיך, תמשיך, לא מפריע לך, הוא מוקלט. הוא מוקלט. ואת המקום השישי, יציגו ו... אתם מפריעים לי. תמשיך, אנחנו לא מפריעים לך, מוקלט. מוקלט. אז בואו ונשתה... את המקום השישי, יציג... אפשר יותר בשקט? יציג עבורנו... חבר כנסת שאנחנו מאוד אוהבים והופיע הרבה בתוכנית רק בישראל, אליך, חבר כנסת שאול יעלום, בבקשה, בוא נראה. במקום השישי, הקטע עם רפאת טורק. נהפוך את הוא שאול. ותגיד לי, שוב, יפעל, איך אתה מתרשם ממשחק הפתיחה? אני מבינה שמנבחרת צרפת עלתה למגרש בלי שחקן החיזוק של יואב טוקר פרי, וזה ללא ספק החליש אותה מאוד. לא, היא עלתה ללא זינדין זידן. מי זה? זינדין זידן? לא מכירה אותו. תגיד לי עוד משהו, יפעת. רפאת, לא יפעת. מה זה השם הזה, רפאת? תגיד לי. זה שם ערבי. מה אמרת? שם ערבי. ערבי? אתה ערבי? לא ידעתי. נחמד, ערבי. יש פה מאפתח? מי? לא, לא, אין לי שום בעיה. כמה מחבריי הטובים הם ערביים, רק אתה יכול לראות מה... מה יש לך בתיק? כן, תגיד לי, אחמד, לימור, לימור, תקשיבי, רפאת הוא ערבי ישראלי, שומר חוק, מה העניין הזה? רפאת, אני קצת מתנצל, היא קצת פרימיטיבית, לימור, כן? בוא נחזור למונדיאל, בבקשה. אין שום בעיה, אל תדאג, שזה לא יחזור יותר, אנא... מרחבה, מרחבה. איווה, אהלן, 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 כן, בסדר. רפאת, ג'ימי פוק. עד כאן הדיווח המיוחד שלי ושל הבחור הערבי החביב מהמונדיאול. אולי נלך נגב חומוס אצלך בכפר. שמעתי עכשיו לא מסוכן כבר, פחות מסוכן אצלכם בכפרים. אפשר גם לבנה. שחקן הפועל תל אביב לשעבר, רפאת טורק הגדול. רפאת ג'ימי טורק. כל הכבוד ותודה רבה שבאת להשתתף בקטע הזה. תודה רבה, מהסלאמה, מהסלאמה, החביב. זה היה סאטירה קשה, אפילו אני נגאלתי מעצמי. תודה רבה. ג'ימי טורק. רפאת ג'ימי טורק, כל הכבוד על ההשתתפות הספורטיבית והאמיצה בקטע הזה. טוב, חבר'ה, סליחה. אבל ממי, למה לטורקיה עוד פעם? בוא ניסה נפשון למקום אחר. מה עם קבול? קבול. אין מלחמה עכשיו שם. לימור, אני לא יכול יותר, די. אתה לא יכול, זה לא חדש, כבר אמרתי. אתם מפריעים לי, ואני מבקש. אבל אתה לא מבין מה הסברתי לך, הוא מוקלט. אתה יודע מה היה פה מקודם? אתה לא מאמין, ממי. מה? הוא הביא לפה את מירי בועדנה, אתה מבין? שמירי הזאת היא כבר עלתה לי. רגע, מירי בועדנה. פה, שם, הרגע יצאה, כן. זה... לא, אני פשוט... קטע, אני הזכרתי שאני קבעתי לבקר את סמדר בכלא, ו... 100%, אז... לאיזה כיוונים? שם ילכה מירי, שם. כיוון ההוא? כן. ממי, היא מוקלטת, היא לא פה! לא! מירי! לא הבנת, היא מוקלטת! לא, עדיין לא! היא מוקלטת! כל הגברים אותו דבר! כל הגברים אותו דבר! ראית איך הוא חולה עליי, אלי מרקו? ראיתי, ראיתי. תודה רבה למתי אטלס שטרח והגיע אלינו הישר מחזרות בתיאטרון גשר. שלום לכם. הבת שלום לכם. עוד מעט, עוד שבוע וקצת מגיעים החגים. ראש השנה, יום כיפור, סוכות, כל הבלגן. ואני רוצה לדבר רק קצת על חגי ישראל. למשל ראש השנה, חשבתי על זה שזה חג מה זה אכזרי.
כי תמיד יש את הקטע שכולם סביב השולחן וסבבה וצוחקים ומבסוטים וכולם מדברים על להיות צדיקים וטהורים ועל השולחן מונח הראש דג הזה ששוכב על הפרופיל עם הגזר בעין, מסכן כזה הדג המת הזה מסתכל עליך כאילו אומר לך כזה אם אתה חושב שאני לא רואה בגלל הגזר בעין אתה טועה חביבי השנה היה רוצח, זה מה שאני רוצח. ובראש השנה חוגגים את השנה העברית עם החודשים העבריים, ועליתי על זה שאין ישראלי אחד שיודע את החודשים העבריים ברצף. כל פעם אתה צריך לשיר את השיר המפגר הזה, נכון? נגיד שאני אומר לך למישהו, איזה חודש בא אחרי יער? אין לך מושג. אין, אתה צריך לעשות כזה, שנייה, תשרי, חשבל כסלב, אתה הבאת לך לפעולה ברובי, גם שם, אתה דן ניסן, יר, ניסן, בטח, זה שטויות, מה זה ניסן? עוד חג שעומד לבוא לנו לטובה זה יום כיפור, ומה ששמתי לב ביום כיפור, שיש את כל העבריינים, שכל השנה דוקרים אנשים, מאשפזים אותם באיכילוב, מה לא, אבל יום כיפור מגיע, כיפה לבנה. תלית, יש להם ברכות כאלה, שנת צגצוג וכלכלה, ובכלל החגים, אצלנו היהדות זה משהו מוזר. נגיד, חשבתם על זה, החגים של הגויים, יש להם תמיד סיבה יפה לחגוג. למשל, חג המולד חוגגים כי ישו נולד. או Thanksgiving חוגגים כי אומרים תודה לאלוהים על החיים שנתן לנו. אצלנו היהודים למה חוגגים? כי לא הרגו אותנו. שמתם לב, כל החגים זה כי לא הרגו אותנו, באמת. חנוכה למה? כי היוונים לא הרגו אותנו. פורים למה? כי הפרסים לא הרגו אותנו. פסח למה? כי המצרים לא הרגו אותנו. ל"ג בעומר כי הרומאים הרגו אותנו, אבל חלק מאיתנו נשאר חגיגה. זה העם שלנו. אפילו בימי הולדת, בימי הולדת יש לנו את הברכה הכי מפגרת. שתזכה לשנה הבאה, כי אצלנו לא סגורים על זה. ללא ספק זה פורים. פורים זה חג של כיף, כל ההתחפשות והשתייה עד לא ידע. אבל שמתי לב שהבנות בפורים מתחפשות, הן לא באמת רוצות להתחפש, הן מתחפשות רק כדי שהן יראו פצצות. תמיד זה ככה, וממציאות תחפושות כדי לראות פצצות. אתה שואל מישהי מה זה, למה התחפש? אני למלכת החלומות הוורודים. והכי מסכנים בפורים זה אלה שמשקיעים בתחפושת. היה לי חבר כזה בפורים יום אחד התחפש למקלחת. מה זה מסכן? באמת, כי יש את אלה שסתם מתחפשים, דופקים לך כוכב על הפנים, טנקיס. לא! אבל יש את אלה שמשקיעים, החבר שלי הזה, התחפש למקלחת, דפק וילון, חישוק מנתכת מעט, וכולם החמיאו לו, אפה, איזה תחפושת יפה, אבל אחר כך הוא נדפק. כולם נדפקים, המשקיעים נדפקים, אתה רואה בדיסקוטקים, כולם עומדים בסבבה, בכיף, רק הוא נתקע עם המקלחת, זו סתם מפגר, נו, זו סתם. איפה זה שיש למקלחת? ויש את החגים האלה שהם לא ממש חגים, חגי זוטה כאלה, חג אהבה למשל, ט"ו באב או סילבסטר, שזה בכלל לא חג שלנו, וזה החגים שאני הכי מתבאס בהם. למה? זה חגים שאם יש לך חברה, סבבה. אם אין לך חברה, אתה מה זה מתבאס? בסילבסטר למשל, יש את המסכנים האלה בדיסקוטקים לבד כזה, אתה רואה את כל הזוגות מבסוטים, 10, 9, 8, אתה רואה בצד מסכן כזה, 6, 5, 4. עכשיו, למה הוא סופר? אלה סופרים כדי להתנשק באפס, אבל למה הוא סופר? מה הוא יעשה באפס? תראו אותו כזה, 3, 2, 1, 0, -1, -2. למה הוא סופר? ונגיעה קטנה באקטואליה, השבוע נמסר בעיתונות שמכבי תל אביב, אלופת אירופה, מוצעת למכירה. שזה ממש הדהים אותנו, מכבי תל אביב, הקבוצה של המדינה מוצעת למכירה. אז הלכנו לשאול את מנהל מכבי תל אביב, שמעון מזרחי, האם זה נכון השמועות האלה? שימו לב מה הוא ענה. שמעון מזרחי, האם זה נכון שאתה מוכר את מכבי תל אביב? תגיד לי, מה זה השאלה הזאת? אני אמכור את מכבי תל אביב, באת להדליק אותי עכשיו. מכבי ציפור הנפש שלי, ואני לא מוכר אותה, נקודה. מה זה השאלה הזאת? רק שנייה. הלו? כן, זה אקטואלי, אדוני, כן. 10 שחקנים במצב טוב כחדשה, כן, אדוני. 9 זרים וגור שלף, אדוני, יד ראשונה מעובדים. לא, אין מזגן. מה הקשר? כמה אתה מוכן לתת? אז אדוני, תסלח לי, זה חוצפה. אז לך תקנה את הפועל גבעת שמואל. אתה מדבר פה על אלופת אירופה. חוצפן. יהיו זה עצבים נתני. שמעון, תרגע, איך אני רגע? שמעון, תרגע, איך אני רגע? אבל שמעון... שמעון, תרגע, יואו. שמעון, על פי הפרסומים בעיתון, הקבוצה כן מועמדת עם חירה. אז לך תקנה מהעיתון. תגיד לי, באת להדליק אותי. אתה לא יודע, אני מטורף שאני נדלק. יום אחד אני הוטטתי ימינה, פניתי שמאלה, אתה לא מכיר אותי. מכבי תל אביב לא מוצעת במכירה. רק שנייה, לך מפה.
הלו? כן, זה אקטואלי, כן. יש הנחות על מזומן, אדוני, ובנוסף, אם אתה משלם מזומן, אתה מקבל קלטת בונוס משנת 86, נדב ונפלד קונה הסל. כן, נדב ונפלד, אני יודע שזה לא הגיוני, יש לנו את זה, אדוני. אתה רוצה? לא? אז לך תחפש, שלום. ספן כזה. מר מזרחי, אני רואה שאתם כן מנסים למכור את הקבוצה. טוב, אני לא רוצה לענות עליך יותר, תלך מפה, אתה חוצפן. אני מוכר את מכבי, חוצפן שכזה. רק היום, אלופת אירופה למכירה. חייל, בוא הנה, בוא תקנה את מכבי. בוא תקנה את מכבי, חייל. חייל, תקנה את מכבי כבר, נו. כאן שני אורחים שאני באמת מתרגש לפגוש, שני כוכבים גדולים. הראשון, אדם שאחראי לעשרות תוכניות טלוויזיה ורדיו מצליחות, אברי גלעד! את האורח השני הערב, באמת אין צורך להציג, דודו טופז יהיה כאן הערב. הגענו לו גם מפגש מעניין עם אמא שלי, ונראה לו איך הוא יהיה בתור ראש ממשלה. ותוכנית מאוד מיוחדת של המיליונר, אבל לפני כל, קבלו את הלהקה שלנו, גלעד והחליפות! יצליח, לא יצליח, נכון, לא נכון. והרבה מהמתח הזה זה בזכות יורם ארבל. הוא יודע לבנות את זה עם הפאוזות האלה וההפסקות שהוא לוקח לפני שהוא אומר את התשובה. חבר שלי, אסף כספי מגבעתיים, יצא לו להשתתף השבוע במיליונר, הגיע לידינו הקלטת של התוכנית, שימו לב, מיליונר. כן, אנחנו עם אסף כספי מגבעתיים. אסף, קודם כל, במה עובד אדוני? מאבטח בקניון. אתה מאבטח בקניון. אולי אני אפתח את התיק, תבדוק לי אותו? אני יודע. סתם אני מתבדח לך. התפקיד שלי להכניס פלפל לתוכנית פלפלפל. כן, שאלה ראשונה, ואנחנו מתחילים. אסף, כשמתמודד עונה תשובה נכונה, אני מגיב ב... א', שיחקת אותה, גבר. ב', פי, מאיפה הבאת איזה יגברבר? ג' הללויה! עוד ד' פחטיש. מצד אני מגיב כשבן אדם עולה שאלה ראשונה. ג' הללויה. ג' סופי. סופי, כן. בטוח. בטוח. ואתה פורש. לא, לא פורש. למה פורש? אתה לא. ג' סופי הללויה. אוקיי. אמר וצדק הללויה! שימי לב אסף, הגענו לשאלת חצי המיליון, איזה מתח, אפשר לחתוך את המתח בסכין, אורי חברבורות, בור בור בור. אני אשאל את שאלת החצי מיליון, ואחרי זה אתה פורש. לא פורש, די עם זה כבר, קרצי אני לא פורש, עזוב אותי עם זה. שימי לב אסף, שאלת החצי מיליון, ואחרי זה אתה פורש, והולך הביתה, וזה הולך ככה. כיצד הגיד, ראש ממשלת ישראל, אריאל שרון, שהוא שמע על חיסולו של סאדאת שחאדה, מנהיג החמאס. האם הוא הגיב ב... א', יחסר לי, ב', מתי ההלוויה אני רוצה לבוא, ג', שחאדה מת, תנו לי דקה לבכות ואני חוזר לעצמי, או ד', הללויה! תגיב רוג'ן ישראל שצר שחאדה מת. האמת זה קצת קשה, אני... אפשר ללכת על גלגל הצלה? גלגל הצלה, אתה לא רוצה לברוש? לא, לא, לא. אני אלך על... לגלגל? 75-25. 75-25. בחרתה באופציה 75-25. המחשב יחתוך שלוש שורות, ואנחנו נשאר עם תשובה אחת, מחשב חתוך. נשארנו עם ד' הללויה! אל תפורש. לא פורש, די עם זה, נו. אל תפורש. לא פורש. נשארנו עם ד' הללויה, מה אתה מוכר? ד' הללויה. ד' הללויה. בטוח. בטוח. סופי. ראית איזה שמלה לבשה אתמול עירית הנבי בהקרלת של נוטו? סתם אני מותח אותך. כן, ד' סופי, חצי מיליון. אמר! ותודה הללויה! סימן מסף, הגענו לשעת המיליון, אם אתה עולה נכון, אתה זוכר במיליון שקלים, מתנת פיצחו יוסי מרופקים, וזה הולך כך. סימן מסף, מי הוא? רודולף שטנפנאוזר. א', תייר רומי באימפריה העות'מאנית. ב', תייר עות'מאני באימפריה הרומית. ג', בן דוד שלי.
עוד על איזה סתם חרבוש שלנו אין איש כזה. אני אגיד לך את האמת קשה, אין לי מושג, אין לי גלגל הצלה, מה עושים? אני לא יודע. נלחמת פעם עם שור בזירה? לא יצא לי. סתם אני מוצלח. אתה לא יודע. מה עושים? אין לי מושג. אתה יכול לנחש, אני לא יכול לעזור לך, זה גימל, זה גימל. מה? אני מצטער, אני רואה את השאלות האלה בפעם הראשונה, זה גימל. מי הוא רודולף שנאופס, שטנפנאוזר, אתה פרייר אם אתה לא עונה על גימל. זה גימל באמא שלי. גימל, בטוח? בטוח גימל? עניין שלך? אני לא יודע, אני לא יכול לענות לך, אני רואה את השאלות האלה בפעם הראשונה, מטומטם זה גימל. בטוח? בטוח. סופי? סופי. טוב, אני אלך על גימל. גימל. בן דוד שלי. בן דוד שלך, כן. מה אני אגיד לך? רודולף שטנפנאוזר לא היה צייר באימפריה העות'מאנית. הוא גם לא היה צייר באימפריה הרומית. האמת היא שהוא גם לעולם לא היה בן דוד שלי. רגע, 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 למה אתה עושה את זה? אתה אמרת לי לבחור גימל, נכון? למה אתה עושה את זה? בוא נעתם חבורה של שקרנים וקמצנים, אתה יודע את זה? חמש שנים אף בן אדם אחד לא זוכה במיליון שקל. למה? כי אתם קמצנים, אתם רוצים לשמור את הכסף אצלכם, נכון? זה הגדר שלכם. מה, אתם לא רוצים לתת את הכסף? אמר, וצדק, הללויה! מיליונר. תודה ליובל סמו שהשתתף איתי במערכון הזה. עוד מעט, יהיה כאן דודו טופז, אנחנו נראה לו איך הוא יהיה בתור ראש ממשלה, ויהיה פה גם אברי גלעד עם המון הפתעות, שווה לחכות. כבר חוזרים. שלוש. והשבוע חיתלנו בארכיון שלנו ומצאנו מונולוג פתיחה עוד יותר ישן, מימי התנ"ך עוד. שימו לב איך נראה מונולוג הפתיחה של התוכנית הזאת בימי התנ"ך. בבקשה. שבת שלום שיהיה לכם, אהלן חבריה, מה קורה? לך לך לדרכך. רוצים לשתות משהו? יש! מים, מינרלי, מהסלע? מהסלע! מהסלע, תן לה בסלע, תן לה מים בסלע, תן לה מים בסלע! ערב טוב, הופה, שפריץ' פרוס, ערב טוב, שבת שלום! קודם כל, יש פלישתים בקהל? חבר'ה, איפה גוליית עכשיו, אה? איפה גוליית? איפה גוליית? טוב, יאללה, נתחיל, אני אדבר לאט שהחיטים בפינה יבינו. טעם, זורג איתכם. השבוע פורסם בשמות כ"ג פסוק י' שמשה רבנו עדיין מתברבר בסיני. עכשיו, משה, אנחנו מבינים, סיני, כל היום שמש, אישונים, בחורות, רסל סטן, סטלבט, אבל 40 שנה היה סטלן, קצת אחריות, עם שלם מאחוריך, מה עובר לך? משה בתגובה, אני מטייל בקטן שאני מדבר. אוקיי, לך לך לארצך. שבוע שעבר, כולנו יודעים, אשת לוט הפכה למלח, על העיר חמה. זה קרה בגלל שהיא הסתובבה יעני לבדוק מה קורה בסדום. עכשיו, אנחנו גילינו ומצאנו שהסיבה שהיא הסתובבה הייתה לגמרי אחרת. שימו לב, אשת לוט הופכת לנציב מלח, הגרצה מלאה. אתה מבין מה אני מדברת לך? כל היום אנחנו הולכים, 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 אתה לבד, אתה לא עוזר לי עם הילדים, אני כל היום איתה בבית, סימאת, אתה מבין שסדום נשרפת? אתה מבין מה אני מדברת? אוקיי, איפה רחב שצריכים אותה? יש לנו בהחלט באמת תוכנית קדושה ומלאה מצוות הערב, יהיה איתנו. הבן אדם שאומר, כל החיים דפקו אותי, אבל אני נשאר אופטימי, איוב יהיה איתנו היום! הגענו לו הפתעות, שרפנו לו את הבית, עוד הרבה שטויות, נראה איך הוא מגיב, שווה לחכות. יהיה איתנו גם הפרשן לענייני התנ"ך, שיסביר פעם ראשונה מה באמת קרה בסדר הבוער, קסוטו יהיה איתנו! אוקיי, לך לך על המזדה פסלים, וכמובן... הפינות הקבועות, פינת ההגיגים והשטויות של רשי, סקילה באבנים בשידור חי, ומה שהבטחנו לכם כל העונה, אנחנו הולכים להקריב את לוקי, קורבן לעולה! את מבואס, יאללה, זרדים כבר מחכים, ואני מחכה! וכמובן, תהיה גם אמא שלי של כולנו, שרה אמנו תהיה איתנו היום. נועה, שרה. וקודם כל, תפתח רפה אל מול גלעד ואתונות! זה היה פעם. אני שמח להזמין את האחד והיחיד, אברי גלעד! אותך, אתה עדיין נעלב
פה גבר, בתור אחד שעם בחורות הולך לך פלוס, אני רוצה לעשות לך סימולציה, כי אתה בטח יודע להתחיל. אני אהיה בחורה בבית קפה, אני רוצה לראות איך אתה עושה את המוב הראשון. בסדר? אני אתחיל, בסדר? בדרך כלל לא צריך את זה, אבל... נגיד, אני אתחיל כזה... יא, אתה מאמינה, דו טיפה זמן אחורה, אל תסתכל לי עכשיו. יא, יא, אני מאמינה. יא, דו טיפה זמן אחורה עכשיו, יא, יא, נראה לי מתקרב בי. יא, אל תוריד לי. מה פתאום? שלחתי לכותל, מה זה הגיע אליך? אני פשוט קיבלתי, זה מצטער, אבל... את יודעת שאני מסתכל עלייך, את... בטח אמרו לך שאת בחורה יפה, אבל... היופי לא מזיז לי. היופי לא מזיז לך? הרבה יותר מעניין אותי התוכן, הפנים. יש לי תחול מהמם. הייתי שמח לגעת בו. בתחול שלי? אתה צריך להגיע הרבה דרך אליו. עם בחורה כזאת הייתי הולך, היית זורק אותה. אז בוא, רגע. אז בוא נדבר על הזריקה. אוקיי? בוא נגיד, היא נדלקה עליך, נדלקת עליה, יצאתם יומיים. יומיים, משהו מטורף, התאהבת. אוקיי? ואתה עומד לזרוק אותה. איך עושים זריקה? בבקשה. דודה, מה רציתי לדבר איתי? קודם כל רציתי להגיד לך שאימא שלי מתה עליך. אל תתחמק. פזית. סיוון. כן. סיוון. פזית זה משלשום. סיוון, נכון, היו לנו יומיים נפלאים? מה זה נפלאים? את יודעת, זה יומיים הכי מרתקים שיהיו לי בחיי. מניסיון, ואת יודעת שיש ניסיון, זה מעכשיו רק ילך ויהיה יותר ויותר גרוע. אני מציע להשאיר את זה כזיכרון יפה. מה? אבל תמיד נשאר... מה אתה מנסה להגיד לי? כאילו, מה, שאתה רוצה להתחתן איתי או משהו? מה? אתה מנסה להגיד לי, זה יכול להיות יותר גרוע מעכשיו? מה, אתה זורק אותי כאילו? נשמה. אתה יודע שאמרו לי את זה עליך? מה? שאתה זורק בחורות כמרפרף אותן כמו מחברות? נשמה. גבירותיי רבותיי, הראשון בזריקה, אתה יודע, אתה פעס, כאילו. לא רוצה לדבר איתך עכשיו. עכשיו, מפורסם בעיתונות. אתה רץ לפוליטיקה, או מתכוון לרוץ לפוליטיקה. עזוב. לא, עניין אותי רק דבר אחד. נו. ישבנו וחשבנו בין עצמנו איך תהיה באמת בתור ראש ממשלה, וחשבנו על זה שאם תצליח להביא את כל התכונות שלך, של מנחה טלוויזיה, עם האלמנטים מהתוכנית שלך, לפי דעתי תהיה ראש ממשלה פיצוץ. אתה רוצה לראות איך זה נראה לפי דעתנו? אה, עשיתם... עשינו פרודיה קטנה. איך אתה יכול לראות בתור ראש ממשלה? שימו לב. נו, מה קורה עם ראש הממשלה? אני לא מבין מתי הוא מתכוון להגיע. אנחנו חייבים להעביר את התקציב היום. גבירותיי ורבותיי, בעוד ראש הממשלה, דודו צופר! הולך להיות איתם היום הרמטכ"ל! ונציגת ארגון הנשים, רוני אלבז! כבוד ראש הממשלה, רונית אלבז. העיקר כוסית? כוסית. אז מה זה משנה? כוסית הרבות שלנו! ועכשיו, סיפור. לפני יומיים, נכנס אליי אלוף צעיר למשרד, אומר לי, דודו, אני אלוף, אני רוצה להיות רמטכ"ל. החלטתי לתת לו צ'אנס, למה? שאני משוגע. אני רוצה להזמין אותו לפה, רותה, לירה באחות עוצרה. בואי, ניש, איזה רמטכ"ל חמוד, תגיד, מה קורה עם הערבים? ובכן, השטחים בוערים, יש 70 התרעות ביום, ואני לא יודע מה לעשות, כבוד ראש הממשלה. אני יודע מה לעשות, זה רעיון שונה. למה? כי אני משוגע. אנחנו הולכים לכבוש את עזה, אני לא חושב שזה רעיון כל כך טוב, כבוד ראש הממשלה. תתעוד עכשיו ואל תחשוב. אתה, אם אתה כובש את עזה תוך יומיים, אתה מקבל טוסטר!
לקלאב מוסר! כבוד ראש הממשלה, כבוד ראש הממשלה, נציגת ארגון הנשים מירוניאל בזגיה. זה טוב. כוסית, כוסית. אז רותה, תני לה בחצוצה! כבוד ראש הממשלה, אני רוצה להביע מחאה חריפה על מה שקורה לנשים בישראל. הנשים בארץ מופלות לרעה בתחומי העבודה, הכלכלה, הקידום והחברה, באופן כללי. נוש, נוש, כמה יפת שצויית, נוש. אני דורשת שוויון, ראש הממשלה, אדוני. שוויון? תעלי אליי היום למשרד, תעשה שוויון. שעה, מי למעלה? שעה, אחת למעלה. לך, בואי הנה, בואי הנה. לך. כבוד ראש הממשלה, מה קורה עם הפלסטינאים? הם חזרו מהמסיבה שנתתי להם? עזוב משימה, מסע ומתן איתם תקוע. עומרי שרון בגואה, פרס פרש, הפלסטינאים בוושינגטון, ואין מי שידבר איתם. יש לי מי שידבר איתם. שבי! כבוד ראש הממשלה, כבוד ראש הממשלה, שבי התפטר, העיראקים שולחים עלינו טילים חימים, עומדים למחות כאן עוד 3 דקות, מה לעשות? יש לי רעיון, שיחי, וואה! בסדר, אבל מה לעשות? מה לעשות? הטילים נוחתים. אני אגיד לך מה לעשות, ואני אגיד לכם מה לעשות, כל זה אחרי ה... ביטחון! דודו, אני נראה כזה... וואלה. אתה יודע מה זה פרודיה? הקצנה. חדשות. גל המדוזות הפוקד את חופי הארץ בתקופת הקיץ לא יגיע השנה בעקבות המצב הביטחוני. ולידיעה שהתקבלה זה עתה, בפגישה חשאית שהתקיימה היום בין השר שמעון פרס ליאסר ערפאת, הוחלט כי שני הצדדים מקבלים על עצמם את כל ה... מה? מה קרה לך? מה אתה רוצה? מה יש לך בפה? יש לי משהו בשיניים? לא בשיניים, לא יודע, הדיבור שלך מה, הדיבור שלך מוזר כזה. מה יש לך? מה אני אומר? איך אני מדבר מוזר? לא יודע, אני שומע אותך, אבל כאילו, דבר רגע. אני מדבר, מה? הנה, אני אומר, אתה לא בסינק. מה זה לא בסינק? כאילו, השפתיים לא מתאימות לדיבור. מה זאת אומרת, השפתיים לא מתאימות? רגע, יו, אני לא מאמין. מה זה, חבר'ה, תסדרו את זה, מה קורה? מה זה, בוא נה, אני לא מאמין, זה נתקע כך. חבר'ה, תסדרו את זה, מה זה? חבר'ה, מה? נו, מה זה החוסר מקצוענות הזה? שמישהו יתקשר למחל. חבר'ה, מה קורה לכם? זה לא מצחיק. אני שעה מדבר ככה, והשפתיים שלי רצות, אבל זה לא... תסדרו את זה, בבקשה, אני לא יכול להמשיך ככה. בסדר, סניר, אנחנו מנסים. אז תנסו יותר, אני לא זז מפה עד שאתם לא מסדרים את זה. אין בעיה, תתקשר למוקד, בסדר. נו. טוב, תכף. נו. זה דפוק. חבר'ה, ממש מקצוענים, תאמין. בחרנו את הטופ שבטופ. נו, זה עדיין לא יסתדר. אחד, שתיים. בסדר. אבא, אוקיי, עכשיו זה בסדר, עכשיו אני מרגיש את זה. טוב, החדשות הגיעו לסיומם, סניר? לסיום מזג האוויר, אלייך מרגלית. מחר יהיה חם ומגניב. זה יכול לקרות גם לכם. אני מכירה עוד אנשים שעשו את זה. עוד הרבה כאלה. כולם מתחרטים, כולם לא מבינים מה הם עשו, על כלום. חשיפה נדירה. אני לא יודעת למה החלטתי לעשות את זה. לא יודעת, אולי לחץ של ההורים או... האמת, בדיעבד, לא היינו צריכים ללחוץ עליה פשוט. לא קל. לא קל. מסמך אנושי מרגש. בזבזתי כל כך הרבה זמן מהחיים שלי, על מה?
אנשים שהחליטו ללמוד BA כללי ואין להם מה לעשות עם זה. אני ליטל ויש לי BA כללי. יופי, מה אני אעשה עם זה האמיתי, סיפורה של התמכרות. הזמר קוקו נולד 3.5 קילוגרם ובילה את ילדותו בשכונת גלעדי באשדוד. כבר בגיל צעיר גילה כישרון מיוחד למוסיקה. בגיל 18 פגש את חזי סרנגה, שהפך מאוחר יותר לאמרגן שלו. החיבור האיר פנים משניהם, כפי שמספר סרנגה. היינו מופיעים כמו מטורפים. בוקר, צהריים, ערב, לילה, מה לא? אם היה עוד חלקים ביום, היינו מופיעים אותם. מה, זה דיסק של קוקו, כמה היה עולה? לייצר שקל? מכרתי אותו ב7 שקל. 6% רווח! משהו מטורף! קוקו התרגל במהרה לחיי הזוהר. יש האומרים שההצלחה עלתה לו לראש. אחרים מספרים שלא עמד בלחץ. אף אחד לא יודע באמת מה קרה שם, אבל העובדות מדברות בעד עצמן. קוקו התמוטט. באחד מימי ההקלטה הרבים של התקליט אני לא אשכנזי, התמוטט קוקו בנסיבות מסתוריות במהלך ההקלטה. סרנגה ניסה לעזור אך ללא הועיל, כפי שאפשר לראות בשחזור שצילמנו. קוקו, מה קרה? קוקו? מה קרה? תסתכל עליי, קוקו! קוקו! קוקו, סתים דחוף, לך תביא מים! לך תביא מים, ילד יתעלף פה! קוקו, קוקו, קום, אנחנו באמצע הקלטות, קוקו! קוקו, קום, יש עוד 5 דיסקים להקליט, קוקו! תודה, סתים. למה לא קר? קוקו, נשמע, תסתכל עליי, קוקו, קום! קום, קום, מה זה קום, קום. סרנגה, עזוב אותי כבר. אין לעזוב אותי, קום. עזוב אותי, עזוב אותי, לך פה. בוא, ממשיכים להקליט. לא ממשיכים שום דבר. קודם כל, אנחנו באמצע הקלטות, אתה לא יכול ללכת. הביתה, נו. אין הביתה, את הקלטות. אני הולך הביתה. זו לא הייתה הפעם הראשונה שהוא התמוטט. מה עובר על קוקו? רק סטיב, שותפו הנאמן של קוקו, ידע את הסוד הנורא שעומד מאחורי ההתמוטטות המסתורית. אך בגלל שסטיב מדבר רק אנגלית, אף אחד לא הבין אותו. בביקור פתע שערך סרנגה בביתו של קוקו, נמצא הזמר מנותק מהמציאות. קום, קום! יש הקלטות, יאללה, יאללה, קדימה. יוטי, אימא, די, כבר, די. איזה אימא, איזה סבתא, זה סרנגה. מה זה הדברים האלה? תראה אותך, אתה לא זז, מה זה? מה יש לך ביד? עזוב אותי. אל תגיד, עזוב אותי, פתח את היד, פתח את היד. אני לא מאמין. הוא חזר לטופי. קוקו חזר לטופי. סרנגה נשבר לנוכח העובדות החדשות. אך כעבור כמה שניות התגלה סוד נורא עוד יותר. קרמל? התדרדרת לקרמל? אתה לא נורמלי, קוקו, אין מוצא מזה. תראה אותך, שבר חרס. אני צלול כמו מה? זה מה שאתה צלול, קוקו. אתה תגיע לחדר מיון. לחדר מיון אני לא אגיע. סרנגה, תביא לי משהו מתוק. הקשר בין סרנגה לקוקו נותק מאותו היום. כלפי חוץ, הכל היה נראה קשורה, אך לא כך היה באמת. כעבור מספר ימים הובהל קוקו לבית חולים במצב אנוש, כפי שמספר דוקטור ליפשיץ. קוקו הגיע אלינו במצב מאוד קשה, מצאנו לו את זה בכלי הדם. כשהכל נראה אבוד, סרנגה מחל מכבודו למען החברות בינו לבין קוקו, וניסה בפעם האחרונה לעזור לו. בהתחלה חשבנו שזה כלום. סתם, קוריון! אמרתי, מה אכפת לי? שקוקו השתעשע, הוא ילד, מה הוא יודע? עד שהתחלתי להפסיד כסף. דוקטור, נעים מאוד, אני סרנגה מסרנגה הפקות, אני המרגן של קוקו. מה שלמה? קוקו עכשיו בהתאוששות. התאוששות? אני יכול לראות אותו? בבקשה, אחות? חמוד. דוקטור, מה אתם עושים צחוק? אתה מראה לי עולל? אני מדבר לך קוקו, הזמר, קוקו. קוקו. המצב הזה הוא לא יכול להמשיך ככה. מה אתה מציע לעשות, דוקטור? אתה תמיד יכול להרוג אותו. לא, הוא ייעלם. קוקו זה כמו בת בשבילי. יש רק שיטה אחת. גמילה, בשיטת הנעצים. דוקטור ליפשיץ הציע שיטת גמילה ניסיונית. סרנגה הסכים יד, ולאחר מאמצים גדולים ודרך ארוכה של ייסורים, חל שיפור במצבו של קוקו. והיום, אחרי שנה של טיפול, אני יכול להגיד בביטחון מלא,
קוקו נקי. קוקו נקי. קוקו נקי. נקי. מאז שהקלטתי את הלהיט אני לא אשכנזי, קוקו חזר להיות היסטריה. כל מקום מזכירים אותו. אתמול הופיע בחתונה, עד היום מדברים איתי על זה. קוקו חזר לבמה ואומר שהוא נקי, אך איש לא יודע לך מה זמן. עד כאן חשיפה ראשונית. קוקו, הסיפור האמיתי. שלום לכל הצופים. אני הזמר קוקו. בטח זיהיתם אותי מהסרט ממקודם, עם הטופי. הסרט הזה דיבר על החיים שלי. איך גדלתי בטופי. איך אכלתי טופי. השתמשתי בטופי. היום אני נקי. אז לכל הילדים שקרובים עכשיו לטופי, או האחים הגדולים שלהם משחקים בטופי, זה לא שווה את הטעם. תתרחקו. עכשיו הקלידן שלי, סטיב, יגיד כמה מילים. חברת החדשות סוגרת עונה. Making each day of the year. התרגשנו איתם. Life with a wave of his hand. Nobody can deny that there's something there. מכינו איתם. צחקנו איתם. אכן תמונות קשות. אכן תמונות קשות. אכן תמונות קשות. ומיד הם יחגגו ספשייל סיום עונה. וגם, מיד לאחר הפרסומות, חברים עושים כבוד לקוקו. מיטב אמני ישראל שרים קוקו. דוד אור, דני סנדרסון, ערן צור ועברי לידר מבצעים שירים של הזמר קוקו. כל זאת ועוד לאחר הפרסומות. הערב בשישי שוב. היי אבא, רצית לדבר איתי? כן. בפעם דיברתי עם דוקטור גלייזה, הגניקולוג שלך. ומה הוא אמר? יש לך תאומים. אני לא מאמינה, איזה יופי. כן, זהו, שני בנים. אחד שלך ואחד לא. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאחד הוא שלך, אבל את לא האימא של השני. איך יכול להיות שדבר כזה קורה? זו תופעה נדירה. את תצטרכי לוותר על אחד מהתינוקות שלך. אני לא מוותרת על אף אחד מהתינוקות שלי. אוקיי. אני כבר אחשוב על משהו. את תעקבי את הלידה כמה שיותר. בסדר, ממי? לאן הגעתי? לרחוב ויצמן. תגיד, איך אני מגיעה לרחוב דיזינגוף? ישר וברמזור ימינה. תודה. בבקשה. זה הסוף שלך, עובדיה. חיים? אה? מה אתה עושה? מה? מה אתה עושה? באתי להרוג אותך, עובדיה. מה? האם חיים יהרוג את עובדיה? האם עובדיה הוא האבא האמיתי של נופר? האם חיים ועובדיה יתחתנו? האם תהיה עוד עונה לאהבות ושקרים? אהבות ושקרים. עזר דיירקט גאים להציג מיטב אומני ישראל באוסף הגדול מכולם.
בהודו חושב שהוא כיפות. משה, אתה לא כיפות. משה, אתה לא כיפות. משה, אתה לא כיפות. משה, אתה לא כיפות. לא כיפות, לא כיפות. מיטב אומני ישראל עושים כבוד לקוקו. בדיסקים באריזה גדולה. נתן לך רישיון ילדה. מי נתן לך רישיון? מי נתן לך רישיון ילדה? את העיבוד החדש לשיר פקח אני פורק צפורה תכף אשוב פקח אני פורק צפורה אז אל תיתן לי דוח והייתי גבר אחי גם אני מזרחי חברים עושים כבוד לקוקו, להציג בקיוסקים המובחרים. שידורי המהפכה מציגים בחורה בשישי. S'il te plaît, ne t'en va pas. Je suis tellement désolé, mais il le faut. תשוקה חסרת גבולות. Je t'aime. Jamais je ne t'oublierai. הסרט הרומנטי של כל הזמנים. Je t'écrirai. Fais attention à ta main. Je t'écrirai. Fais attention à ta main. Je t'écrirai. Et en plus, avec ton écriture. פרידה אסורה, שישי בחצות, אל תחמיצו. The funk soul brother, check it out now. The funk soul brother, right about now. The funk soul brother, check it out now. The funk soul brother, right about now. The funk soul. במהלך השבועות האחרונים ביקשנו מכם לדרג את הכתבות והידיעות שהכי אהבתם העונה. למעלה מ-4 מיליון צופים התקשרו. 400, סליחה. למעלה מ-400 מיליון צופים התקשרו והצביעו באינטרנט, בסקר מסר ובעוד מקומות שמצביעים עבור תוכניות סיום של כל מיני דברים. הנה שלושת המקומות הראשונים. במקום השלישי בחרתם את הידיעה על תאונת הרכבות. אנחנו קראנו לידיעה טוס ביניים. תאונת רכבות בהודו, נהרגו 1,200 איש. עד כאן חדשות להיום, לסיום מזג האוויר אלייך מרגלית. ובמקום השני ידיעה שמאוד אהבתם. קראנו לקטע ידיעה שהתקבלה זה אתה. בואו נצפה. ולידיעה שהתקבלה זה אתה. שתי פצצות אטום נפלו לפני דקות ספורות בעיר האורות פריז. לא היו נפגעים ולא נגרם נזק.
הגענו למקום הראשון. אנחנו אומרים שלום לגלי מהסקר מסר שלנו. גלי? שלום, קיירת ניר. שלום, מה שלומך? שלום. הכל בסדר. ובכן, במקום הראשון, באופן 65% לך קטע, ליל הסילבסטר. צפוי, צפוי האמת. ידענו שזה הולך להיות. אוקיי, אתם בחרתם, בואו נראה. מרגש. בוא נראה את זה עוד פעם. עוד פעם אחת. בוא נראה את זה עוד פעם. I want him everywhere, and if he's beside me, I know I need to never care. וואו. פעם שלישית ואחרונה? אוקיי. אוקיי. I want him everywhere, and if he's beside me, I know I need to never care. אכן מרגש. ועכשיו הגענו לפרס חביבת הקהל. בפרס חביבת הקהל זכתה מילו, נערת מזג האוויר, מרגלי. מחר יהיה חם ומגניב. חם, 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 חם ומגניב. מחר יהיה חם ומגניב. מחר יהיה, מחר יהיה, מחר יהיה חם ומגניב. מחר יהיה על הפנים, על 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 הפנים. מחר יהיה, מחר יהיה, מחר יהיה חם ומגניב. מג, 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 מגניב. אז מה נתת לנו מחר? זאת הפתעה, זאת הפתעה, זאת הפתעה. אנחנו רוצים להזמין לכאן את מרגלית. שלום מרגלית. שלום. שלום, מה נשמע? געגעתי אליכם. גם אנחנו אלייך. יש לנו הפתעה בשבילך להענקת הפרס. הזמנו לכאן את דני רוף. אוי, איזה הפתעה. שלום מרגלית, איזה כבוד הוא לי. גם לי. תשמעי, קודם כל את עושה עבודה פשוט מצוינת. מורידה עם מלחת, ומרגלית אשמה. מאוד אהבתי את הניתוחים הסינופטיים הארוכים שלך. תודה. מעמיקה בדברים. תודה. ולשם כך, פרס חביבת הקהל מגיע לך. תודה רבה. יש לי עוד רעיון בשבילך. מה דעתך שאת ואני היום נגיש את תחזית מזג האוויר ביחד? אין בעיה, ברצון. בואי נלמד את הטקסט בדרך. בכיף. אז הנה, הגענו לרגע הזה. אל מזג האוויר. אליכם דני ומרגלית. מחר יהיה חם ומגניב. עד כאן ספשייל סיום עונה של החדשות. תודה רבה לכולכם, תודה רבה לכל מי שהתארח בחדשות השנה. הרבה תודה לכתבים שלנו, לתחקירנים שלנו. הרבה תודה לרקדניות של פולישוק, והרבה תודה לכם בבית. נתראה בעונה הבאה של החדשות. אין שם באותה מכללה. עוזי מקריח? לא. דווקא נראה אסף אותה דרך. שנשאר אותה דבר מעט. והוא, אני שואל אותו, מה אתם עושים פה? זה אומר, הסברה, בוא תעזור, אמרתי, בשמחה. והוא וקולט אביטל, אתה קולט? כן. קולט אביטל. היא הייתה אז הקונסולית בבוסטון. הבאת אותה בהפוכה עכשיו, דורך. היא עדיין לא הגיעה להיות שגרירה בבריטניה, אבל היא בסדר. בכל אופן, אף אחד לא צוחק. אתה שומע, אז אני עובד, הם שולחים אותי עכשיו להרצאת הבכורה שלי. לא הרציתי בחיים שלי. הם שולחים אותי לאיזה מקום שכוח הל שנקרא הל. לא הל, הל. איפה? הל. הם אמרו לי, go to hell. אוקיי. אמרו לי ללכת, אז הלכתי לעיירה הזאת, מצפון לבוסטון. עיירה קטנה, כל הקהילה היהודית באה לשם ביום ראשון לבית הכנסת, 8 אנשים. הצעיר שביניהם, בן 80, כן, נכון? כמה היו? 8. היית מחלק אותם לקבוצות? כן, הם היו מקובצים בחדר מאחורי המשכן. אני נכנס לשם, להרצאת הבכורה שלי, בחור בן 23, כולי דרוך, מוכן, הכנתי הכנות. אני נכנס פנימה, אני רואה 8 הגברים הללו יושבים סביב שולחן, עמוס באוכל, ביצים קשות, בגלח, הרינג, סלמון, ואני רואה שהם אוכלים, לא מסתכלים עליי בכלל. אני עומד ככה, מקחקח, ומתחיל להוציא כמה משפטים. ג'נטלמן, גוד מורנינג. גוד מורנינג, these are hard times for Israel, ימים קשים לישראל. פתאום אני שומע אחד אומר לשני, מל,
That's the lox. No, I asked for the bagels, not the lox. No, give me the bagels. No, he asked for the herring. Give him, let the boy speak. Speak, I can't even hear what he's saying. What are you talking about? I can't hear anything. No, give me the knish. No, I said fish, not the knish. זה הייתה, אלה היו קריאות הביניים. קריאות הביניים הראשונות. אחרי שאתה עובר את זה, אתה עובר כל דבר. תגיד, יוצא לך... הכנה טובה מאוד. כן, אבל אני שואל, היום, אחרי שאתה כבר מנוסה ומכיר את הענף הזה טוב, יצא לך להגיד לעצמך באמת אחרי הרצאה, הייתי מצוין. בדרך כלל. תראה, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות קטנות מהחיים. בקצרה, כשהטלפון מצלצל ואתה לא מספיק לענות, אתה מחיי כוכבית 42 או אומר שיצלצלו עוד פעם? עוד פעם. עוד פעם. אתה איש של יומן או של צאת הלך? כמו שאומרים בעיראקית, קארד. לא זה ולא זה. מה, זיכרון? לא, לא, בלוק. יש הרבה מה לזכור. אוקיי. בלוק, בלוק גדול. אתה דופק על הבטיח לפני הקנייה או שאתה רוצה לתרום? כאילו, אתה עושה לו? או שאתה אומר, תחתוך לי רגע? תחתוך. תחתוך. אתה נרדם מול הטלוויזיה במכרופ או שצריך שקט וחושב? אני בוחר את הסרטים לפי מהירות ההרדמה. הטובים מרדימים היום. קרטיב או ארטיק? קרטיב. קפה. לימון. לימון? לימון, כמו שהיה. אתה זוכר את האסקימו שהיה הולך כזה? אני לא זוכר, לא גדלתי בבית. אתה לא זוכר, זה לא, לא. מה מצחיק אותך? שום דבר, מה איתך? יצפן, אתה רוצה להרוס את התדמית שלי? שום דבר לא מצחיק אותי. לא נכון. מה איתך? אין דבר. מה מצחיק אותך? באמת, אתה נוסע הרבה, אתה רואה הרבה. שמעתי שאתה הולך להצגות והולך למחזות בארצות הברית, מחזות זמר. אני, תשמע, אני לא מחלק לך קומפלימנטים, אתה מצחיק אותי. אתה מצחיק אותי. גם שאתה מחכה אותי, זה לא רע. יפה, תודה רבה. סיפור לי שלפעמים אתה אוהב לצייר. אתה אוהב לצייר ובעיקר סוסים. אני ציירתי בילדותי, כמו שסבתא שלי הייתה אומרת. ופרשת בשיא? לא, ואחר כך, אתה יודע, פרשתי בשיא, כן, אבל כשהגעתי לממשלה, ולפעמים ישיבות הממשלה, אתה יודע, מעט לעת מתארחות, אז אתה ככה משרבט. דיוקנאות של שרי ושואי ישראל. אתה יודע, יום אחד, אם אני אפרסם ביוגרפיה, אז אני... אז יש לך כאלה... יהיה נספח אומנותי. אה, יפה מאוד, זה להעביר את הזמן. אפרופו שרים ושואי ישראל... אני גם שר. אתה שר גם? במקלחת, כן. במקלחת. אני רוצה להראות לך, השבוע נפגשו כל מנהיגי האזור על מדשאת הבית הלבן, כדי להכין מחווה לתוכנית שלנו. טוב, יפה מאוד. בוא תראה איתם. אני לא רוצה להיות פה. אני עוד זהו לכן את המניאק, אוסקוט, מניאק, ביי. אוסקוט. לא מבין איך שכנעת אותי להגיע למעמד הזה. היי, באמת. אתה יודע שאני לא סובל את ה... אירועים האלה. כן. גם את מרביתם פה הייתי מחסל. גם אני. תראה את החבורה למעלה, קמצן, הפסיכופן ומאשר חציץ'. ברחלים עליי. למה אני צריך את זה? קוראים לי קופי, אבל תקראו לי קופי פה. שמעתם? למוזיקה. יאללה, רנו, רנו. ביי! את ערפת נזרוק לכלא השלום יריח קי בבוסם בריח חיות אפרי נוסע עוד יהיה לנו סביב השמחה על זה רציתי לדבר איתך נעשן כאן יוגורט מבקבוק ובטוסיק נקד טוטו יחש כל הדרך יחד לא אחרת יד ביד נרשית לדור שעוד יבוא לא יבוא יחד, לא אחרת יחד איש אל איש יפתח את לי בבור תתרחק ולחק ומפקרים מולם בואו נחיה כולנו כאן בלי פחד הדומינוס, כולכם ביחד אני אשלח לכם את הדילים יש למישהו להטש נשקלים? היא פתאום יתחיל לשעמם את השטחים בשוב, אז נחמם תשאלו איפה צאצא אתכם בכל פינה וישראל תהיה השמה יחד כל הדרך יחד לא אחרת יד ביד נרשים את הדור שעוד יבוא
da yami tovi biele. Hiroshino ya amiko sela. Do you want some tea? Rakim na amin vaday na tzliya. Rakim na amin vaday na kiya. Lyamim shel sahar barakiya. Keshet amin nifar. Yachar. Yachar. Kol haderech. Yachar. Yachar. Lo acheret. Yad beyad nashit nadav sheon yavar. Lo yavos. Yachar. Yachar. Kol haderech. Yachar. Lo acheret. Ya hadi sheli. שיפתחת לבבו יחר כל הדרך יחר לא אחרת יד ביד נושיב לדור שעוד יבוא לא יבוא יחר כל הדרך יחר לא אחרת יחר מי של מי שיפתחת לבבו תודה רבה. תודה רבה. תגיד, את מי מהמנהיגים שראינו היית רוצה לפגוש? חוץ ממלכת אנגליה, כמובן. יש שם אחד שאני חושב ש... לא הייתי רוצה לפגוש. קוראים לו רחי? זה שעבר זמנו. שהוא בלתי רלוונטי. עבר זמנו. לסיום אני רוצה לעשות לך משחק האסוציאציות. אני אגיד שם של אדם ואתה תגיד לי את הדבר הראשון שעולה לך בראש. ראש הממשלה אריאל שרון. חייל, עד 120. שר הביטחון פואד בן אליעזר. זה הבוס של שירי ויצמן. מזל טוב שירי. שר החוץ שמעון פרס. עד 120 קדנציות. נשיא ארצות הברית לשעבר ביל קלינטון. זו תוכנית למשפחה, מה יש לך? הוא בסדר, הוא בסדר גמור. ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק. אמרתי לך שלימור לבנת אומרת ארץ ציון וירושלים. ברק אומר ארץ ציון, אבל בלי וירושלים. זה לא מדויק. זה לא מדויק. שרת החינוך לימור לבנת. ארץ ציון וירושלים. סיכמנו. וינסטון צ'רצ'יל. ענק. ענק. אני מאחל לך הרבה בריאות, הרבה הצלחה, ותהנה מהחיים. תודה רבה לבנימין נתניהו. תודה רבה. בהצלחה. תודה רבה. ברגעים אלה עומדת להתחיל הופעת הסטנדאפ הראשונה של שר החוץ שמעון פרס. אנחנו עוברים עכשיו בשידור חי למועדון הסטנדאפ צחוקים ונגיחות. אני רוצה לסיים בשתי חידות. אתם יודעים איך קוראים להודים שדופקים עירים? פקירים. ולמה אנשים שעומדים ברמזור מחדדים באף? הם מחכים לירוק. אני רוצה להזמין לפה קומיקאי קוריאה, קבלו בבקשה את שמעון פרס. ליגר שלון, שעדיין לא הצליח לפתוח אותי, ואני מחכה. סליחה, ערב טוב. מה קרה? יש פלסטינים בקו. חכה בחוץ, אני רוצה לחתום איתך חוזה שלום. יש ימני קיצוני מאוד פה בקהל. חכי בחוץ, אני רוצה להקים איתך ממשלה. אתם מכירים את הקטע הזה שאתם נמצאים בארץ חודש רצוף? לא! גם אני לא. אתם מכירים את הקטע שאתם נמצאים בכנסת בהצבעה חשובה מאוד על גיוס חרדים לצבא הגנה לישראל, ואז פתאום, קם אדם בא, סתם, פתאום אתם לא שומעים את הצלצול של ההצבעה? לא! אני כן. גדול! טוב, אני רוצה לספר לכם קצת על עצמי. אני נכנסתי לפוליטיקה, יש גדול, אה? יש לך נפט לשפוך עליו. נכנסתי לפוליטיקה בשנת 1776, סתם בצחוק, 1876.
האירוע הפוליטי הראשון שהזמין אותי אליו היה במצווה של שמואל א'. סתם בצחוק אני מגזים, זה היה שמואל ב'. נעבור לצור בדיחות פוליטיות, אז ככה. חיים רמון רוצה להיות ראש ממשלה. פואד רוצה להיות ראש ממשלה. גדול. ובדיחה אחרונה, חברים, בדיחה אחרונה, אברום בום. אני ארוס על עצמי. טוב, אני חייב להגיע הביתה. אני חייב להגיע הביתה, אבל אין לי פה טיסה ישרה. אז אני תופס קונקשן לבחרן, נוסע משם, טיסה לבואנוס איירס, וטרמפים במונית לבאר שבע. מבאר שבע לרמת אביב. הייתם כאן נהדר, יש לי בשבילכם אתרן. מחר אני מתפטר. הייתם מתים. לילה טוב. בשבוע הבא יהיה פה מישהו אחר. Thank you. רגע. כן. יורצי ורבותיי, אני שמח להזמין חבר טוב של יאיר לפיד. יש לי הרבה שאלות אליך, ועל החופש, על טלוויזיה, על מה לעשות, אני מבין שאתה בחופש, על המצב, על הספר שכתבת, דבר על הכל. אבל אין לי זמן. תודה רבה ליאיר לפיד! תודה רבה. תודה רבה ליאיר לפיד. האורחת הבאה שלי היא הנציגה הישראלית הכי בכירה בין שחקני הוליווד. קבלו את מילי אביטל! Hi, how are you? Good, how are you? I'm very happy to see you here in my studio. Your English is wonderful. Thank you very much indeed. את כבר למעלה משמונה שנים חלק מעולם הבידור האמריקאי, ומאוד מצליחה, ברוך השם. את מרגישה את זה יותר כשאת מגיעה לארץ, או...? תראה, כשאני מגיעה לארץ, אני מרגישה שלאף אחד לא אכפת לו ממני. שואלים אותי ישר, יש לי חברה, ענת וקסמן, אתה מכיר אותה? כן, כן, מי שלא מכיר אותה, יש לי סריטות באוטו. כן, גם אצלי. היא גם, היא מתקשרת אליי, היא שואלת אותי, למה תום וניקול נפרדו? למה תום? מי זה תום? תום קרוז וניקול קידמה, למה הם נפרדים? אף אחד לא אכפת לו ממני? אתה יודע שאני עושה יוגה שבע שנים, מישהו אכפת לו? לאף אחד לא אכפת. רגע, זה רק תום קרוז וניקול קידמה. את צודקת, זה לא יפה. מילי, זה לא יפה שלא שואלים עלייך כלום. אני גם חושבת. את מכירה את שוורצנגר? יצא לך להכיר? לא, אבל כי יצא לך לפגוש כאילו? לא, לא, זה גם חלק מהעניין. עשיתי אודישן לסרט של שוורצנגר. איזה מהסרטים? כי אני רואה הכל? אני לא רואה אף אחד מהם, אז אני לא יודעת. מה? מי שרוצה לראות ממש משחק העמה בסרט, שיראה סרט שלנו. באמת? לא, אני עכשיו, שאתה אומר לי, יכול להיות שאני אתחיל לראות, אני לא רואה. שחקנים יוצאים באמצע הסרט, מהתוך מהסקרין. תסריט ארבע מילים, יש, I come back. יכול להיות שבגלל זה לא קיבלתי את זה, אולי אני מדברת יותר מדי, אני לא יודעת. אבל הוא פשוט היה מאוד גדול, ורצו מישהי שמשחקת איתו, אבל שבסוף היא הורגת אותו. ואמרו לי שאני נראית קטנה מדי בשביל להרוג אותו. הוא היה מתעטש, היית עפה. איך? לא, איזה מתעטש? אני מאוד קשוחה, אף אחד לא יודע. אני יודע, אני ישראלית. אני רואה את זה. בואי נדבר עלייך. תגיד, אבל לפני זה, תום קרוז נמוך? תראה, לא אכפת לך מה איתי? תגיד לי, שובטים אותי, אני לא מצבטת. מחיבים לי, אני לא בוכה. מילי, זה לא נכון. מה, אף אחד לא אכפת לו ממני? הנה, עכשיו כל השאלות רק עלייך. אוקיי, בוא נדבר עלייך. תום קרוז נמוך, באמת נמוך. תראה. כולם נמוכים בהוליווד. האמת היא שהרבה מאוד צריכים לפעמים לעמוד על קופסאות, זאת אומרת, על מדרגות קטנות כדי שזה יראה. ספרי לי על שחקנית כזאת. לא, שחקנים, הגברים, הנשים הם בסדר. אני למזלי נמוכה, אין לי את הבעיות האלה, אבל לפעמים שחקניות גבוהות זה לא נעים. זה פדיחה להיות גבוה בהוליווד. נמוך, כמה שיותר נמוך יותר טוב בהוליווד. איזה שחקנית באמת גבוהה? גבינית? אני לא יודעת, אבל יש שחקנים, הרבה שחקנים. אני יודע שניקול, כי אני מכיר אותה. ניקול. טוב, בוא נדבר על מל וניקול. לא, לא, ניקול אני יודע שהיא גבוהה ממשפחה. כאילו היא אימא של, אחות של אימא שלי, זה לא מסתדר, כי היא עיראקית והיא אוסטרלית. לא משנה, היא נולדה לקנגרו לפני, לא משנה. עזבי, הגעת לארץ לפסטיבל ירושלים. כן. להקרנת הסרט המרד. כן. על אודות מרד גטו ורשה.
נכון. את מי שיחקת שם? אני שיחקתי את החברה של קאזיק. קאזיק הוא אחד מהמנהיגי המרד שמבוסס על החיים, האמת על הספר שלו ועל החייו מבוסס הסרט, ואני שיחקתי את החברה שלו. האמת, אני בקושי בסרט, יש תפקיד מאוד קטן, אבל הסרט היה מאוד מאוד חשוב לי, ואני נורא שמחתי לבוא. מה היה מוזר מאחורי הקלעים של הסרט? תראה, כשעושים סרט על השואה, אז יש נאצים, וזה היה קטע באמת לא ממש נעים, כי אתה יודע, הם הולכים בשורה, 1,000 איש, במדי נאצים, צלבי קרס והכל, שרים, שורקים, מצד צבאי. זה עושה בבטן? זה עושה בבטן, אבל אתה יודע, פתאום הכל נשבר, שמישהו אחד, איזה בחור אחד בא אליו, אומר לי, כאילו מתוך המצעד, הוא יוצא, אומר לי, סליחה, יש לך אש? אני אומר לו, יש לך אש? אתה יודע מה אתה עשית לעם שלי? יש לך אש, אני אראה לך איזה אש אני אתן לך. זה היה בערך, ואז, אתה יודע, פתאום מישהו יוצא ושואל אותי, כמה זמן את משחקת? אתה שחקנית בסרט? זה נורא מוזר, זה לא היה מה שזה היה צריך להיות. יצא לך לעשות פעלולים בסרטים? אני בדרך כלל טובה, כמו שראית, כן. אני מאוד שרירית. ממש. אבל היה איזשהו סרט בלילות סיפורי לפלילה ולילה, או לילות הרב, שקראו לזה פה, הייתה איזושהי סצנה שהייתי צריכה להיות על סוס, ואני בדרך כלל, אני אוהבת לרכב על סוסים, אבל משום מה שמו אותי על איזה סוס מטורף, הוא התחיל לידור כמו משוגע, וכל ההפקה רצה אחריי, תורידו אותי מהסוס, אבל היה צריך לצלם אותי, עומדת ומחפשת את בעלי באיזה סצנה כזאת, מלחמה נורא גדולה, ככה. הייתי צריכה להיות על סוס, כולם על סוסים. ועל מה אז איש הפעלולים, זה איש פעלולים, זה לא ממש איש פעלולים, סטאנט קורדינטור, זה... סטאנט קורדינטור. אחד שיש לו קורטינה. בדיוק. זה המארגן של הפעלולים, הוא כזה בחור היה מאוד גדול, והוא אמר, אני פשוט הייתי צריכה לשבת עליו על הכתפיים, ולשבת ככה, והוא זז עם הכתפיים, כולם עליי הסוסים, ואני, זה ממש לא נעים, אני כאילו על הכתפיים שלו כמו איזה אידיוטית. מסתכלת על בעלי, מחפשת בעלי בשריפה. אני מבקש ממך שלא תרבי לדבר אנגלית, כי יש בעיה עם דודו טסה. דודו, אנחנו נשתדל. انا ساتحكي ولا عربي اقول لك لا تعرف. אבל תראו כמה יפה תסבורת, תודה לדורין פרנקפורט שהכינה להם את הבגדים, תודה רבה לדורין על הבגדים היפים שלנו. בכמה מבטאים באנגלית את שולטת? כל מבטא שצריך אני בסופו של דבר יכולה לעשות. אני שולטת באנגלית אמריקאית ואנגלית אנגלית, כאילו מאנגליה, בלי בעיה. English language. The English is American English. And English English. And English English. Britain English. British English. Britain English. בואי ניקח משפט ותלמדי אותי בכל המבטאים. Okay. It's our last program in this season. Okay, באמריקאית, it's our last program this season. תחזור אחריי. It's a what? It's our last program this season. It's our last program in this season. Very good. Thank you very much. Yeah, Spahn, it's very good. Thank you, objection. בעברית בריטית זה This is our last program of the season. This is our last program of the season. This is our last program. מדברים מאף. Last program of the season. Last program of the season. It's very good, yeah, it's fun. Thank you very much indeed. You're welcome. את משתפת בעונה הבאה בסדרה שבתות וחגים בערוץ 3. כן. שתעלה אחרי החגים כאן. את מי את משחקת? אני משחקת את חברתו החדשה של יואל, שמשחקת דרור קרן, ואני לא אספר יותר מזה, כי אני אחכה קודם לצלם את זה, עוד לא, אני אצלם שבוע הבא, ואני נורא נורא מתרגשת, כי אני הרבה זמן לא שיחקתי בעברית ממש ממש תפקיד, וזה נורא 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 כיף. אז א', ברוכה הבאה, ובטח אנחנו נצפה לך בחיליון עיניים. תודה. ותודה שבאה. תודה רבה למילי אביטל, ובהצלחה. תודה. ועכשיו, אני רוצה לברר מה חלק מהאנשים שליוו אותנו מהלך העונה יעשו בחופשת הקיץ. שלום לך, ראש הממשלה אריאל שרון, מה אתה הולך לעשות בחופשה? אני מתכוון לנצל את החופש למנוחה. אצלי מנוחה זה לראות סרט טוב, לקרוא ספר טוב, לכבוש את רמאללה, ואם אני אספיק, אני גם אגרש את ערפאת. תודה רבה לראש הממשלה אריאל שרון, חופש נעים ושקט וקיץ דיאטטי. עכשיו אנחנו עוברים לשגריר הטליבן. שלום לך, מול עבד סלאם זעיף. מה אתה הולך לעשות בחופש? מה אני הולך לעשות בחופש? אני לא לקחת פסק זמן ולנוח טיפה, והחלטתי לא לעשות כלום. מה אתה תמיד עושה? כלום. אז איך תיקח פסק זמן? אני אעשה כלום אחרת. אפשר עוד שאלה? אין לי זמן, פשוט אני עושה כלום. תודה רבה למול עבד סלאם זעיף. אנחנו עוברים עכשיו לשר החוץ שמעון פרס. שלום לך, אדוני. ערב טוב, שלום לך. ב-60 ימי החופשה שעומדים לפניי, אני מתכוון להישאר בארץ, לנוח, לקרוא ספר טוב, לנסוע לטייל בגליל,
אולי לכתוב איזה תוכנית מדינית אחת או 20, ובשאר 59 ימים אני כנראה אסע קצת לאסיה הקרובה, אמריקה הרחוקה וצרפת החרייתית. ערב טוב. ערפאת, מה אתה הולך לעשות בחופש? כוסוכת עם השאלה המכשילה. מה? אני מפסיק את הפיגועים בערים בישראל. יפה לשמוע. עובר לקיבוצים ומושבים. יאללה, אתה שואל כל אחד, תנו לי פרוזק. אין לנו. עכשיו אנחנו עוברים ליושב ראש ההסתדרות, אמיר פרץ. שלום לך, אמיר. בחופש אני מתכוון לעבוד. אתה שואל למה? כי בכל השנה אני בשביתה ולא עובד. אז לפחות בחופש אני כן אעבוד. וכנראה שהעבודה שלי תהיה לארגן שביתה לכל העובדים. עכשיו אנחנו עוברים לאיש יקר, עזרא שמש, שלום לך. מה אתה הולך לעשות בחופש? אני בחופש עושה טיול רגלי, אני לוקח ממייה, שק שינה, הרבה אוכל, אוהל, ואני הולך להקיף את קרמלה. ייקח לי חודש עד שתחזרו. שלום לנגיד בנק ישראל, הדוקטור דוד קליין. מה אתה הולך לעשות בחופש? מה אני עושה בחופש? אני נוסע עם הברווז שלי. לאן? אין לי מושג. מה תעשו שם? אין לי מושג. מה אתה מאחל לנו בחופשה? שיהיה לכם חופש נעים ושתמותו ברעב. שלום לך, דינה חממי, מה את הולכת לעשות בחופש, פוסטבה? ואחותך צולעת, יא כלב, דבר אליי יפה! בחופשה אני מתכוונת לצאת לחופשה באים הקריבים עם הבעל, לא הבעל שלי, אבל הוא בעל של איזה מישהי, אני בטוחה. נעשה בטן גב, חצי יום הוא על הבטן, וחצי יום אני על הגב. ואם תספר למישהו, אני שוחטת אותך, יא כלב. תודה רבה לדינה חממי וחופש נעים, ואל תאיימי עליי. אז תשמור על הפה שלך! אישה מקסימה. הלהקה שנמצאת על הבמה הייתה הלהקה הראשונה שהופיעה כאן בתוכנית. אני מאוד אוהב אותם, והזמנתי אותם לסגור את העונה הזאת. קבלו אותם במחוז של הלהיטים הכי גדולים שלהם. ואותם רבותיי, טיפקס! שלוש בלילה, יושבת מולי, לא בא לה לישון. שלוש בלילה, עיניים גדולות, מדברת המון. אני לא בטוח מה לעשות, אני לא יודע למה לצפות. אוהו, כי את כל כך מולי, ללא מבוכה. בתוך בועה, מה לא עשינו, איפה טעינו, מה נשתנה. יושבים בבית קפה, אני מזמין עוגת פינה. מה לא עשינו, איפה טעינו, על חם בינה. ואת בתוך הג'יפ שלך, את שומעת סטריאו בחוץ בשחור ולבן. ואת בתוך הג'יפ שלה, את לא פותחת רדיו, את רואה שחבל לך על הזמן. מרוב דמעות הראייה מתערפלת, מרוב מדבקות כבר לא רואים את הדלת, מרוב נרות לא רואים כמה אופל, מרוב פתקים לא רואים את הכותל. סתם, זה הכל סתם, מתיחה מסרט ישן. סתם, זה לא נכון, אנחנו לא במזרח התיכון. שמים
בסומו זוג עבריינים על דודשטר נוסעים ארסים מחובסים הם עושים סדר בעולם התחתון כל מילה שלהם המשפט העליון סכסוך הבאת בסולחה קיבלת מילה לא במקום ותגיד שלום כי סמי וסומו בעסקי הבנייה ויש להם קשרים עמוק באדם עד שדיסקו מנייה מגיע לשכונה הנה דיסקו מנייה עושה כאן מסיבה עם אורות כחולים והזיקים עם התכת והשמה מוזמנת מהבתים נשפכת מי אני? מה אני בכלל? למה לטפס על הערים? כי הם שם, הנה אני מחפש בכל פינה, שאל אותי נזר מהם עליי מי אתה? סוג שתפיל אולי, קנימת עלים סוג שתולעת משי, אבל נראה כמו ההורים שלי שאוהבים אותי ועושים לי עובדות כל שנה איזה עולם, איזה עולם משעמם לי בן אדם אני נרדם, אני נרדם כל אין אדם תודה לכם. תודה. תודה לכל מי שהיה כאן הערב. להקה טיפקס, ראש הממשלה לשעבר, בנימין נתניהו, יאיר לפיד, אמילי אביטל, וכמה מילות פרידה. אני רוצה להודות בראש ובראשונה לכם, הצופים, שהייתם איתנו כל ערב, שהגבתם, שהצעתם רעיונות. אני מאוד מקווה שנהניתם. אני נהניתי. עשיית תוכנית יומית היא עבודת צוות מאוד גדולה. אני רוצה להודות לכל הצוות הנפלא של אולפני הרצליה, לצלמים, לאנשי הסאונד, התאורה, התפאורה, מנהלי הבמה, אנשי ה-VTR וכל צוות הקונטרול. תנו לי מצלמה שתיים. כמה זמן זה לוקח? תנו לי מצלמה שתיים שנייה. תודה לחברים של בזונה, אשר פדי, אלי בן שושן, אילן שס, דודו טסה, הנה הקיסם, אבי מאירי, והמנהל המוזיקלי אבנר חודור! תודה לבימאים שעבדו איתנו, אבי בנימינו בתותח, בני קרמלי המצחיק, רני סער, אבי אמבר ואהרון קפלן, שהרכיבו על המסך פגישות בלתי אפשריות בין כל מנהיגי העולם. אני רוצה להודות לכותבים שלי שאחראים על המערכונים שאתם רואים ערב ערב ועל המונולוג, לדניאל אפין! עופר קליספל, יובל פרידמן, אמיר בן סירה, ליאור כפיר ודוב שרמן ואלון יוסיפון. תודה לכל צוות ההפקה. האמא תחיה אביחזר, שמנצחת על כל העבודה כאן. דנה אדרי, יקירתי שתמיד עומדת לצידי. לאדי גולן, שגורם לכל דבר להיות. לגילי גולן. לשירלי. לאוסנת סגב, טל שדה, אורית אמבר. וגילי גלעד. תודה לרינת אלוני המאפרת, אחראית על כל הדמויות הנפלאות שאתם רואים. המאפרת. לטלי בן יעקב המלבישה האולטימטיבית. לאנדרי דנצי ולאפרת ברקת. תודה לצוות התחקירנים שלי, מיטל פריד, ג'ינג'ה טל, מאור, תמי קוגל,
יהודית בנימין והראל יוסיפון. תודה גדולה ללימור ארבלי, עורכת המשנה, שיש אנשים שנשבעו שהם ירדו מהארץ אם היא תתקשר אליהם עוד פעם. תודה לכם חברים, ותודה מיוחדת בעומק הלב לאיש שעוזר לי, שמפעיל לי את המוח בשידור, לאורן גזית האורך, תודה. תודה מיוחדת, מיוחדת למפיק שלי ולחבר שלי, לאבא של כולנו, דני וסלי! תודה לבועז בן ציון ואילן בושאי מייצוג אחד, ותודה גדולה לאמיר מאורי וכל צוות ה-ICP על האמון והפרגון לאורך כל הדרך, ותודה גדולה לרעייתי גלית והמשפחה, מכם אני בא ולכם אני חוזר, בשבילכם ולמענכם הכל. לילה טוב. מנהיגים, בבקשה. נתתי להגיע למעמד הזה. באמת. אני לא סובל את האירועים האלה. כן. גם את מרביתם פה הייתי מחסל. גם אני. תראה את החבורה למעלה, קמצן הפסיכופת ומאשר חציץ'. מרחלים עליי. לא, אני צריך את זה. קוראים לי קופי, אבל תקראו לי קופי פה. שמעתם? במוזיקה. יאללה, רנו, רנו. ביי! את ערבה, ישרוק לכלא השלום יריח, קי בבוסם, בריח את יוטף ונוסע עוד ילנו סביב השמחה על זה רציתי לדבר איתך נעשן כאן יוגורט מבקבוק ובטוסים נקים טוטו יחש כל הדרך יחד לא אחרת יב ביד יחד, לא אחרת יחד איש אל איש יפתח את לי ובור תתרחק ולחק מפקרים כולם בואו נחיה כולנו כאן בפחה לדומינוס, כולכם ביחד אני אשלח לכם את הדילים יש למישהו להתש נשקלים? אם פתאום יתחיל לשעמם לתחתכם בשוב על תחמם ושאלו איפה שצאתכם בכל פינה וישראל תהיה השמה יחד כל הדרך יחד לא אחרת יד ביד נרשים את הדור שעוד יבוא לא יבוא יחד כל הדרך יחד לא אחרת יחד ישראל Do you want some tea? Mr. Bob! Rock him not, I mean, but I not stay. Sing a bop! Rock him not, I mean, but I not stay. May a mim shall far barakia. Here's a demean divar! Yaha! Yaha! Call my derech! Yaha! Yaha! Lo acheret! Yad me yad, no shit na dom, she on yavo! Lo yavo! Yaha! Yaha! Call my derech! Yaha!